הלו וברוכים הבאים לנונקייסט תפנית הטכנולוגיה מבית גיקסטר נקודה שיעור נקודה אל פרק 018 יש לנו פרק ארוך עמוס אבל הדוק אם זה עובד ביחד דיברנו על דברים שהם לא קשורים לאפל על אמזון בעיקר על המינגברד של גוגל על פון בלוקס דיברנו על מכוניות ודיברנו גם על האפל על ההשגים של האפל על המותג אפל על אייביקון של בקשת הקהל דיברנו והרחבנו והמון המלצות ממש מגניבות לשיום שווה לחכות אז בואו נתחיל לפני שיהיה מאוחר. יש מין הרגשה כזאת שאנחנו בתקופת בין המצרים של הגיקים, לפחות מבחינה טכנולוגית. מה המצר הראשון ומה השני? הכרזות על אייפונים, הכרזות על אייפדים. אבל זה רק אצל הפליסטים. כן אבל. בסדר אבל סביב זה גם כל שעה כל השאר מסתובבים אוקיי היה מה היה לנו השבוע היה לנו אמזון היה לנו מייקרוסופט או שמייקרוסופט הייתה אפילו שבוע לפני כן היה לנו סטים וואלב שליחה אבל. אוקיי בסדר אבל אבל כולם... זה... זה כן, אבל עדיין כולם מדברים על האייפונים ועוד שנייה וחצי קודם התחילו לדבר על האייפדים או אפילו התחילו כבר. אבל בגלל שבגלל שכולם ככה אנחנו בוחרים להיות קצת אחרת ולא לדבר עכשיו על אפל. אבל קודם נציג מי אנחנו, כי למרות שזה פרק 18, אני עדיין אופטימי שיש לנו מאזינים חדשים כל פעם. אז אני ניר חורש. ואני תמיד, אני אמשיך לקרוא לך ניר חורש, אני לא יודע למה. אני אומר לך שוב שאני לא סגור, אז אבא שלי זה 60 פעם כבר אמר לי מה נכון, ואני לא בטוח אם אני חורש או חורש. הבנתי. יש לזה משמעויות אחרות. הוש, הוש, בכל מקרה. פייר firehold באנגלית. אני אומר ניניו. ואנחנו פה לדבר על טכנולוגיה וכולי. Yeah. אני חושב שזה ממצה. היום זה יהיה בעיקר חולה. בעיקר חולה, כן. אז מה יהיה לנו היום? יהיה לנו לא אפל, כן אפל, וקצת מכוניות באמצע נראה לי, לא? משהו כזה. כן. סבבה, שווה להישאר לשוף, יש לי דווקא כמה המלצות שאני ממש מתלהב מהן. כאילו, ממש לי מין התלהבות פנימית לשפר עליהן לאחרים. אז יאללה, נתחיל. המינגברד? מה זה? המינג ברד זה אלגוריתם חדש של גוגל של החיפוש של גוגל. למה הם חייבים את השמות ה... לא, אני חושב ש... לפחות זה לא טיב או משהו כזה. אל תשכח שגם השמות של המערכות הפעלה של אפל היו משהו פנימי בהתחלה. אבל גוגל לא שומרים כלום בפנים זה אחת הבעיות שלהם. לא יודע אם זה בעיה או יתרון. אני לא יודע אם זה בעיה או חסרון. anyway אולי. So. No, no... בכל אופן מה שמעניין בדבר הזה אני לא מבין כלום באלגוריתמים של חיפוש. Uh, למרות שאם זה מעניין מישהו אני מבין לכם על Elastic search זה משהו במשפחה. לכו תבדקו את זה גם אפילו שזה במשפחה אני עדיין לא מבין מה זה. Uh, אבל מה שכן מעניין פה זה המגמה הזאת של גוגל uh, שייך, אני, אני לא זוכר כבר מתי זה הוכרז לראשונה מתי התחילו לדבר על זה אבל בחזון של לארי פייג' מלפני הרבה זמן. הוא מדבר על זה שהחיפוש הוא לא אמור להישאר כמו שהוא נראה כרגע. אז זה מתחיל בזה שזה יהיה קודם כל משהו יותר אינטואיטיבי, אנחנו היום נמצאים בחיפוש קונטקסטואלי שהם הציגו לא מזמן עם גוגל נאו, שאתה שואל מי זה אובמה, הוא אומר לך ואז אתה שואל ומה הגובה שלו, ואפילו שלא אמרת מה הגובה של אובמה, הוא יודע שמדובר עליו. אני לא זוכר אם קוראים לזה קונטקסטואלי או שיש לזה שם אחר, אבל כאילו יש ייחוס. יש קשר בין חיפוש לחיפוש, יש חיפוש שהוא כל מה שקשור לגוגל נאו שזה בעצם לא חיפוש אלא איזה שהיא חוזים מה אתה רוצה לדעת ומנסים להביא לך את המידע הזה בזמן שאתה רוצה אותו. כך לדוגמה הם מספרים לנו בבוקר על הפקקים. בלי שאני ביקשתי כי הם יודעים שיהיו פקקים או כשאני מגיע למלון הם משל נותנים לי מידע על ההזמנה שלי או לשדה תעופה הוא אומר לי באיזה גייט אני בלי שאני אבקש את המידע הזה אלא על בסיס המידע שהוא אסף בג'ימל ובקלנדר ובכל מיני מקומות ובחיפושים שלי לפי זה הוא יכול להקפיץ לי מידע. זה השינוי הזה מה שמעניין בו זה שינוי שאמור לתת להם את היכולת להתמודד יותר טוב עם שאלות מלאות כמו שבני אדם מבינים אותם. כאילו אתה מנסח שאלה והוא לא מפרק את זה למילה, למילים נפרדות אלא מנסה לענות על השאלה כמו שבן אדם יענה על השאלה. זה גם כן עוד איזה שהוא לאט לאט השיפור הזה וה, וה, והכיוון הזה תוסיף לזה את זה שזה הוסיפו כמובן חיפושים בוויס. אז זה, זה, אנחנו מתקרבים להל 9000, טאוזן או איך שקראו לו. לתקשורת אנושית רגילה לחלוטינים מחשב, זה גם קרוב לנושא הפנטזיה שלנו תמיד על ווב 3.0 שאתה אף פעם לא מצליחים להבין מספיק כדי לדבר עליו. <laughs> <אבל> <laughs> זה, <laughs> זה, זה, זה דומה לזה, זה דומה ל... אם היה לנו אינטרנט שמביא לנו מידע ועכשיו זה אינטרנט שאנחנו יוזמים את המידע אז פעם הבאה יהיה אינטרנט שהוא המידע זאת אומרת לא צריך לעשות או ליזום פשוט. סמנטיקה הכל הכל הוא יהיה סמנטי מה שאתה חושב מה שאתה אומר וזה יהיה הכל יבוא טבעי הכל יזרום הכל לא צריך לא יודע אפילו אפילו קשה לתאר את הפילוסופיה של ה... את הזרגוג שכל שם אחורי זה אפילו קשה <laughs> לעשות. <אח> <אח> אני, אני באמת לא נכנסתי לפרטים הטכניים של מה כן. שקורה שם באמינגברד הזה אני כן יודע שגוגל עצמם מתייחסים אל זה כאל השינוי הגדול ביותר שהם עשו באלגוריתם בארבע השנים האחרונות מה שכן הם הרגיעו את כל אנשי ה-SEO שאני שלא מכיר זה search engine optimization שלדעתי אם את האתר שלך ככה שהוא יופיע בתוצאות החיפוש של גוגל אז הם אמרו שקודם כל הם הטמיעו את החיפוש לפני חודש. ואם אף אחד לא צעק עד עכשיו אז כנראה שזה באמת לא משפיע על SEO כמו שהם אומרים שזה לא משפיע. בכל זאת אני גם לא כך ברור לי כאילו אין לי אפילו דוגמה לתת לאיזשהו חיפוש שעכשיו יעבוד וקודם לא עבד או עכשיו יגיב טוב יותר. אבל אני מניח שלאט לאט זה דברים שיקרו כמו ה knowledge graph שלהם וכל מיני כאלה. הכל לאט לאט משפר קצת יותר את החיפוש שלהם שזה מעניין מעניין לראות מה לאן זאת יגיע. כן זה אני מנסה להיזכר כשהתחיל גוגל הרי בתקופה היא היה יאו אלטה לייקוס לייקוס אני יודע מה וואלה ונאנה עם האינדקסים שלהם ואז הגיע כאילו גוגל עם חיפוש פשוט תקליד מילים אנחנו אנחנו כבר יש לנו את האינטרנט פה אנחנו כבר נחפש בשבילך זה היה כאילו מהפכנים זה היה כאילו מין, אוקיי מעולה זהו מצאנו אפשר לסגור את הבסטה. אחלה חברה הגוגל הקטנה הזאת עם האייקון הצבעוני, נשים אותם פה וזהו. ואז הם מתפתחים ומשתפרים, והרי עדיין חשוב לשכור שזה מה שעומד מאחורי זה אלגוריתם זה הפטנט, זה מה ששני המהנדשים החנונים האלה אשור שהתחיל את הכל. והם עדיין ממשיכים לעבוד ולשפר את זה. אני בטוח גם שזה יביא להם תוצאות פרסום הרבה יותר טובות, מן הסתם. כן, זאת לא המטרה בסוף. בסופו של דבר, כן. דרך אגב זה מזכיר לי ידיעה שלא דיברנו עליה זה שגם יומיים האחרונים התחילה לטפטף שמשתמשי אנדרואיד ישמחו לקבל לאפליקציה ג'ימל שלהם עכשיו גם פרסומות. אה yeah, באמת? כמובן. כן, כן, זה פרושם עכשיו זה... זה עדיין לא מגיע לפלטפורמות אחרות אבל בג'ימל כמו שבג'ימל בכרום בדפטפן רגיל אתה מקבל פרשומות מדי פעם אם זה בצד או אם זה למעלה. אז עכשיו זה גם יהיה באפליקציה עצמה. אה... זה, כנראה כן. גם לא, זה כנראה גם לא כל כך יעיל כי הפרסומת היחידה שאני זוכר שהופיע לי בג'ימל זה פרסומת לבשר משומר. <laughs> אתה יודע למה? למה? אם יש מחפש בתיקיית דואר זבל בספאם יש לך למעלה פרסומת לספאם. אה. איזה כאילו. <laughs> <laughs> לא, אני יש לי, היה לי קטע משעשע ש... אבא שלי הקים פעם חברה שנקראת הארכיברים שהיא ארכיון למסמכים ארכיון ממוחשב מתוחכם ומתקדם אבל ו... ו... אני ומיטב חבריי עבדנו שם בשלב זה או אחר של החיים שלנו. ו... אבל כבר בוא נגיד שזה 13 שנים שאנחנו מחוץ לעסק אמנם כרגע ההורים של אבא שלי נמצא ברומניה ומנהל את הסניף של הארכיברים שם אבל זה לא משהו שהיה, הוא חלק שגרתי מהחיים שלנו שלי בכל אופן בשנים האחרונות. ובאיזשהו שלב התחלתי לקבל בבלוג שלי. פרסומות לארכיברים שהם מאוד שעשעו אותי שזה היה סגירת מעגל נחמדה כזאת. <אז> אבל מה שכן זה שזה מדהים לראות שהיום בבוקר עשיתי הזמנה בשרתון למלון ומאז כל כניסה שלי למקורמרס או לדברים כאלה שרתון מופיע לי ישר. עכשיו אני לא חושב אפילו שחיפשתי שרתון. בגוגל אני חושב שישר הלכתי לאתר שלהם ל-spg.com אבל כנראה שקוצרים קוקיז שם בסיטונאות ולפי זה כבר מוזרים לי פרסומות זה מדהים לראות איך היום ביטלתי בבוקר את הפעולה וכל הפרסומות שנקבל כל היום זה סביב זה. כן זה, זה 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 קורה זה מפתיע אם זה לאותו לא, אתר בדיוק אצל חבר שלי היה רק על גו פרו, כי הוא חיפש לקנות איזה משהו כזה ואני כשפרשמנו כתבה של טל ניניו בגיקסטר. שיש לו גם פלאגין לפוטושופ שנקרא פי אס פתאום כל כל אתר טכני או עיצובי שנכנסתי אליו זה פרשמות כאילו אני חושב וואי יש להם ממש תקציב גדול בטח אם מפרשמים בכל אתר אצה הבנתי שאני כתבתי את הכתבה הזאת לא מזמן אבל בסדר זה כנראה עובד. חלק מהקסם באמת של גם של גוגל פה וגם של פייסבוק זה היכולת לפלח את הקהל. ולתת את הפרסומות באמת רק למי שזה רלוונטי עבורו זה הכוח הגדול שלהם בעצם אתה לא כמו בידיעות אחרונות שם פרסומת ומבין שבערך 90% מהאנשים לא מעניין אותם אבל 10% שזה מעניין אותם יראו את זה. פה אתה יכול בפייסבוק וגם בגוגל אגב. להגיד אני רוצה את זה רק לנשים בנות 51 ל 53 מפלורידה נשואות ממעמד סוציו-אקונומי כזה עם שני ילדים ומעלה. כאילו ברמה הזאת אתה יכול היום לטרגט פרסומת וזה. תיארת כרגע מנקה בריכות. לא, לא כן, אתה יודע, קובנים כאלה שרירים זה בדיוק. <אז> <אז> אבל זה, זה מדהים זה זה היכולות המדהימות שלהם באמת ו, וזה כאילו uh, cps נדמה לי קוראים לזה ההמרה של כמה קליקים או כמה מכירות אתה מקבל עבור כל דולר שאתה משקיע בפרסום אצלם הוא, הוא הרבה הרבה יותר גבוה ממה שנקרא באנר uh, עדס כאילו הפרסומות שפשוט זרוקות לך בתוך אתר למרות שגם הן מתורגתות ברמה כזו או אחרת. <אז> ברור. ברור, גם כן לפי רק אדוורדס מה שנקרא לפי מילות מפתח אבל שהמפרשם אומר כן בקיצור זה תחום שלשמחתי אני לא כל כך נכנס אליו גם באתר שלנו הקטנתי כגיקסטר אני בכלל לא הולך על שיטת פרשום אחרת שכרגע. מה שתיקרף. מה דרך אגב לגבי הפרשום שכן עובד בעיתונות קראתי השבוע במקרה אין לי פה שום קישור לזה נראה לי אבל. איזה פרשומות כן עדיין עובדות רק בעיתונות משום מה, אתה יכול לנחש? לא. מודעות אבל. <laughs> באמת. <laughs> אתה אומר שכאילו הלוויות ש... שפרסמו בעיתון, הן זוכות לפופולריות הרבה יותר גדולה. בוודאי, עד כדי כך שהשוק אפילו מאוד קטן, ניסו להקים איזה כמה אתרים כאילו שהם אמורים להיות מין הביצועריז uh, כאלה, אבל uh, לא, זה עדיין חזק בעיתון. גם בחול, שממש מודעות אבל בעיתון זה תעשייה, וגם בארץ זה רק המודעות השחורות האלה הם uh, תעשייה. משום מה זה רק בעיתון, לא יודע. היום היה. אגב שמעתי על uh, סטארט-אפ ישראלי, אני צריך להיזכר בשם שלו, קוראים לו אולי When I Die או משהו כזה, או If I die, שאתה יכול לכתוב כל מיני איזושהי uh, מסר לעולם או לאנשים או אני לא יודע מה, והוא נשמר, ואז אם שלושה אנשים אישרו בפייסבוק כשאתה מת, אז רק אז זה נשלח לעולם, או משהו כזה. כן, נראה לי שמעתי משהו, זה די מגניב. מורבידי משהו, אבל מגניב. כן. אוקיי נעבור הלאה. איפה אי. נעבור הלאה זה טיפה ידיעה ישנה אבל בוא נדבר עליה קצת פון בלוקס נכון אני כן כתבתי את זה בעיקר בגלל שמספר אנשים פנו אליי בתור החנון של החברה בנושא הזה סתם שאל אותי מה דעתי. אז פון בלוקס יש איזה שהוא סרטון שמנו את את הלינק אליו. בשואונוטס ובגדול הרעיון הוא של איזה ילד כזה שנראה לי קצת תמים שלמה אנחנו מחליפים כל פעם טלפון כי יש איזה רכיב אחד שהוא פסולית שהוא שהוא פג תוקפו המעבד חלש מדי המסך כבר לא מה שהיה פעם הנערף לא יודע הוסיפו תאצ' איי די או כל פעם איזה רכיב אחד שבגללו שב, כביכול אנחנו מחליפים טלפון. ומה שהוא אמר זה בואו נעשה טלפון מודולרי לחלוטין שבעצם הבסיס שלו זה איזה שהוא. פלטה כמו זה ממש כמו לגו עובד אצלו ואתה יכול להחליף את המצלמה ואתה יכול להחליף את המעבד ואתה יכול להוסיף זיכרון ואתה ואת כל פעם אתה מחליף רק חלק אחד בטלפון רק את החלק שכרגע מפריע לך ואתה לא זורק את כל הטלפון לפח וקונה טלפון חדש. והרעיון שזה הוא גם כאילו קצת סביבתי אני מניח גם אולי. פיננסי כאילו גם מבחינת כסף אולי זה יהיה יותר קל וזמין לאנשים להחזיק טלפון משוכלל כביכול כי הם יכולים גם לקנות אותו בחלקים וגם כשיצא משהו חדש שעדכן רק חלק אחד. הרעיון הוא נורא נחמד וגם הסרטון נורא נחמד. מה דעתך על זה לפני שאני אומר דעתי? דעתי מוספעת מדעות של אחרים שמבינים יותר ממני אם תחשב למשל העניין השביבתי חוץ מהעובדה שהוא חום ויפה הכל. עדיין שאתה זורק כל פעם רכיב אחר ואתה מחליף אותו באחר זה עדיין. הזבל האלקטרוני בסוף נהיה כמעט אותו דבר ואפילו אז יותר גורם. בדיוק אבל... אני חושב שזה מעודד כי אתה תחליף <laughs> כי זה רק דברים קטנים אז <laughs> כבר אני אחליף אותם. נכון וזה יותר גורם מזה כי עם הדברים הקטנים האלה בהיעדר פעולה משודרת אה, הם ילכו ישירות לזבל. ולעומת זאת עם טלפונים אם אתה מחליף טלפון שלם בדרך כלל משום מה או שעובר ליד שנייה או שעובר הלאה או שבארצות הברית שזה מאוד חזק שזה מועבר לחברות שמחדשות אותו ומוכרות אותו לעולם אה, אה, שלישי או משהו כזה. דווקא... צלית. כזה. גזל גזל, גזל, גזל גזל בדיוק yeah. אז דווקא שם אולי אפילו יש יותר סבירות שהטלפון ימשיך לחיות החלקים האלקטרונים יהיו פחות זבל בעתיד. אז נראה לי הטיעון הזה כבר פחות מה היה הטיעון עניין של כוח וקדמה כן אבל תמיד אתה תהיה מגובל איכשהו על, על מהירות בס כלשהי. לא בדיוק תוכל... הלוח עצמו שצריך לחבר את כל החלקים חייב לעבוד במהירות מספיק גבוהה. כדי שבאמת נגיד המעבד החדש שהתקנת יוכל לתת את מה שהוא יכול לתת לכל שאר המערכת. נכון, והכי גרוע זה דבר שדורס סטנדרטים ושיתופי פעולה רחבים יחסית. לא, אלא אם כן הוא תוצר של שיתוף פעולה בוא נניח והילד מצליח לגייס את נוקיה. את נוקיה הוא כבר לא יגייס בעצם את את פלמ לא גם את בלקברי לא משנה. שמעתי השבוע שיש מאות זדמנויות שנוקיה שוקלת לקנות את HTC. זה נורא משעשע אותי. זה כמו בבושקה כזה כמו הלא... מטרוסקה מטרוסקה לא אתה עושה טעויות. כן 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 אני יודע אני יודע שבבושקה זה רק מה שישראלים קוראים לו. ואנחנו כולנו חיינו עם זה בסדר עד שנות ה בערך שבאו הרוסים האלה והרשו לנו את כל ה... החליטו לתקן אותנו. בכל אופן מה שלי יש להוסיף על הפון בלוק זה א' שהטלפון הזה לפי דעתי איך שלא תסובבו את זה יצא ענק. זה כמו בנושא הסוללות שבאפל אי אפשר להחליף סוללה אז. בגלל שלא צריך את כל התושבות שצריך כשסוללה מתחלפת כל הקונקטורים ודברים האלה זה מאפשר לסוללה להיות גדולה יותר. ולמארז לא לגדול או לחילופין המארז להיות קטן יותר עבור אותה סוללה כי יש ניצול טוב יותר של המקום. פה יהיה מלא קונקטורים כל הדבר הזה הוא קונקטור אחד גדול בעצם אז זה יגבה מקום בכל מקום ולכן המכשיר הזה לא יכול להיות. קטן ויעיל שזה לא בהכרח רע כן אני לא בטוח שזה משהו שנגיד אם באמת זה היה עובד כמו שצריך ומקיים את כל ההבטחות שלו לא אכפת לי שיש למכשיר קצת יותר גדול בכיס. הדבר השני שאני חושב שהמחקר פה והפיתוח הם כל כך מטורפים כדי שאם בשביל שזה יעבוד כמו בפנטזיות הרטובות של אותו נער צעיר זה צריך להיות כל כך עשוי נכון וטוב. שאני לא חושב ש... זה או שהם חברה בסדר גודל של אפל או גוגל מצטרפת אליו ועושה את זה בעצמה או שהוא מצליח להביא איזה אילון מאסק או ריצ'רד ברנסון או ביל גייטס שכרגע כל פעם יש דיווחים על זה שיש חיסונים לאיידס יכול להיות שתכף יתפנה לו קצת זמן לטפל מהאיידס יוכל לפתור בעיות אוקיאולוגיות אני לא יודע אבל. אני לא חושב אני לא חושב שהוא יכול לעשות את זה כפרויקט בקיקסטארטר או כפרויקט באינדיגוגו אני לא זוכר איפה הוא מנסה לעשות את זה. זה נראה לי משהו בסדר גודל פסיכי לחלוטין כדי לעשות את זה כמו שצריך כדי שאנשים אשכרה יקנו את זה לעשות אב טיפוס אחד הוא יכול. כן אבל זה עלול פה להישאר אין מה לעשות עם איך קוראים להם עם... נו הטלפון הזה שנשאר לגייש איזה עשרות מיליוני דולרים ולא הצליח מודו. מודו. לא. <מוד> oh, <מוד> זה, לא, אחרון, הלינוקס, אובונטו, אדג', כן, היה טלפון אדג', הם ניסו לגייס איזה 20 ומשהו מיליון דולר באינדיגוגו, הם הגיעו לתשע מיליון, זה אמור להיות הטלפון הכי חזק בעולם אי בה, פעם זה PC שאתה גם יכול לחבר אותו והוא לפטופ, משהו מוזר כזה, אם הם לא הצליחו, עם, עם כוח מאוד של כל הגיקים, השוק, קוד פתוח מאחוריהם, אם זה, לא הצליחו להגיע אפילו ל... שליש או חצי מהמימון אני לא מבין סדבר כזה אבל אבל טוב שיש כאלה טוב שיש ילדים הילדים וכאלה שמעוניינים להזיז את זה קדימה ומי יודע אולי קומוניזם יחזור מתישהו. כל הגיקים הם פשוט עסוקים הרספרי פאי שלהם כרגע. תתחיל אפילו נכנסתי לזה הנה תומר תודה תומר. האמת שבאיזשהו שלב כבר הייתי עם האצבע על הלהזמין אחד הביתה ושאתה אמרתי שלא יהיה לי זמן להתעסק עם זה אז ויתרתי על זה אבל זה נראה לי מעניין. תודה לתומר דרך אגב ששלח לנו כתבה על איך לא אפילו רק ראיתי את הכותרות שילוב בין רסברי ל... לאפל טיווי ולא יודע תודה תומר אנחנו נקרא את זה ונשתדל לראות מה הושים עם המידע הזה אבל כן אני אין לי אפילו את הכוח להיכנס לכל התחום הזה של... יש דרך אגב גם עוד אחד שקוראים לו נוק או נוק של אינטל. נכון, שזה כבר יש לו רפליקות וכאלה אבל כן מין מחשבים. שתמיד תמיד במאה דולר מחשב ואז אתה קולט שזה כולל איזה משהו סלרון או משהו את, כאילו תכלס ליצור מזה מחשב נורמלי עדיין יעלה לך איזה 300 דולר אבל זה רעיון. כן. זה רעיון. לא, אבל שוב פעם זה לילדים שרוצים. סטיב ג'ובס וווזניאק התחילו מהבלו בוקס הזה של כן. לפרוץ לטלפונים. <laughs> כל הרעיון שם היה להתחיל לתכנת קצת ולשחק ולהפעיל בעזרת אלקטרוניקה כל מיני דברים. וחלק מהיופי של רספרי פאי שעוד לא הסברנו כל כך מה זה. זה שבאמת אפשר לעשות איתו כל כך הרבה דברים ובאמת הפרויקטים שיש סביבו באינטרנט הם מאוד יצירתיים וכל פעם מוצאים משהו חדש ומעניין לעשות איתו. כן. <laughs> <אח> אבל אל תשכח שהבלו בוקס זה לא זה לא מה שדחף קדימה את, ה, את הצמד ואת השיווק זה, זה עובדה שג'ובס רצה כסף. ולדעתי עדיין עם כל הכבוד לכל הדברים האלה של שוב קוד פתוח ודברים זולים ושמישים וכל אחד יכול בלי כסף מאחורה או רצון לכסף או רצון יותר גדול או שוב כמו שאמרת איזה אדם משוגע כמו מאסק או אפילו בזוס זה לא יקרה כי עם כל הטוב עם כל ה... כל הטוב שאנחנו רוצים לאחל להם זה לא זה קשה מאוד לקרות בעולם שלנו. אבל מה שכן אני אוהב בפון בלוקס ובבלו בוקס בפון בלוקס שדיברנו עליהם קודם. Mm -hmm. ובבלו בוקס וברספרי פאי, אבל נגיד הפון בלוקס ספציפית זה שזה גם אם הפרויקט הזה לא יצליח אם הוא זכה למספיק פרסום הוא כרגע מגרה את, ה, את המחשבה. של כל מיני אנשים יצירתיים אחרים ויכול להיות שמהמוצר הזה שלא י... יקום אף פעם לחיים על הקונספט שלו על בסיסו על הרעיון או ממנו יצרו איזה משהו אחר שהחשיבה היצירתית ומחוץ לקופסה הזאת יכולה ליצור לנו בעתיד איזה משהו אחר לגמרי. אם הזכרת את בזוס. בוא נדבר קצת על אמזון. זהו רק שתדעו אנחנו אנשים להשתפר בה. אם הזכרנו את זה זה חלק מה.. סגווי. סגווי כן בדיוק. אין לזה מילה בברית. לא אבל בכל מקרה מילה באנגלית יותר מגניבה כי זה גם אפילו לא, המילה עצמה היא טכנולוגית. אז טכנולוגיה שנכשלה אבל טכנולוגיה. נכון. אז בזוס כן. אז השבוע <אז הציגו אמזון כל מיני דברים. עשתה כמה דברים השבוע אמזון. שזה רענון שם לכל. הטאבלטים שלה למיניהם הם הם התחילו את הקונספט של טאבלט ממש ממש זול אני חושב שהם היו ראשונים נכון כן הם היו לפני הנקסוס. כן. ולהערכתי לפי להבנתי לפי מה שאני שומע וזה לא הולך להם כל כך בסיפור הזה. ונעזוב שנייה את הפירוט של איזה דגמים הם הציגו כי זה פחות מעניין מה שמעניין זה אחד הפיצ'רים שהם הציגו שנקרא Amazon Mayday, ומה שהוא עושה הוא יש איזשהו כפתור שהאמת שהוא קצת מוחבא אבל הוא סך הכל די נגיש. בעזרה או בסטינג שם של, ה, של הטאבלט ש24/7 365 ימים בשנה וכו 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 תוך 15 שניות בהנחה ואתה כמובן מחובר לרשת אתה מקבל תמיכה לייב של בן אדם שאתה רואה אותו על המסך שלך ואתה מדבר איתו בקול והוא רואה את המסך שלך ויכול לצייר על המסך שלך ולתת לך ממש ספורט אמיתי. בכל מקום עכשיו אני מניח שזה פונה באמת לאותם סאבים וסבתות שמאוד מפחדים מטכנולוגיה ו... ו... וכרגע מקבלים האמת פתרון ממש מגניב להתמודדות עם מכשיר שהוא כביכול קצת מרתיע כאילו טאבלט וזה מחשב נייד נראה להם קצת יכול להיות מרתיע אבל בכל זאת אמזון רוצים להביא אותם לקנות את המכשיר כדי שאחר כך ירכשו תוכן באמזון. אז uh, אני חושב שזה צעד נחמד מאוד ומעניין לראות אם הוא ייצור עוד uh, uh, בעקבותיו אם יבואו דברים דומים. כן אבל כמובן שהדבר שה, הזה זה רק ההתחלה כי זה מעלה המון uh, שאלות ותהיות אמנם אמזון היא ענקית על הנייר uh, ועצומה והכל אבל. אולי <laughs> מישהו צחק ואמר אולי זה, זה משקף את כמה שהם חושבים שהם ימכרו מהדבר הזה. כי מ-10-20 מיליון יחידות יהיה קשה מאוד לתמוך באנשים, יהיה קשה לשנן את כל הטרולים שינשו לשגע אותם, ומה שנקרא שקיילינג נראה לי מאוד קשה בזה. אז זו שאלה מאוד גדולה איך הולכים לעמוד בזה, במיוחד שעד כמה שהבנתי שאמזון כחלק מהקטע שלה, רוב הדברים שלהם עדיין רק בארצות הברית. זאת אומרת, יכול להיות שכל התמיכה הזאת הם אמריקאים, זה בכלל יהיה בעיה. <אז>, אז זה מלא הרבה שאלות כמובן שתיאורטית זה מדהים זה נשמע טוב לאסבא שבתא וכולי אבל זה גם מעלה עניינים של פרטיות. מישהו אמר בהדגמה למשל שהם אומרים ברגע שיש למשל אתה מכניס ששמע וכמובן, אוקיי אז אני מכבה את, את המשך שלך אצלי פה ואתה יכול למדוד את הששמע וזהו הוא שולט על זה לא אתה. לא אני אני הבנתי שיש לך גם הוא הוא שולט על ככה הדברים שהוא יכול לעשות וזה כבר מגניב הוא יכול להזיז את <אז> החלון שלו למסך. כש... וגם אתה יכול לעשות את זה זאת אומרת אם הוא מסביר לך על אזור מסוים במסך וכרגע התמונה שלו עליו אז הוא פשוט מזיז את עצמו לצד השני או שאתה תזיז אותו. <אח> זה אחד שתיים אתה המשתמש יכול לעשות עם אותו במיעוט ויכול לכבות לו את המצלמה כאילו יכול לכבות המצלמה שלך שהוא לא רואה אותך. כן ש... זה, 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 זה כן הדיפולט להפך אותו. זה הדיפולט כאילו המצלמה לא עובדת כדיפולט בכלל לא אמורה לעבוד. כן אני לא אבל רואה גם. אתה כן רואה אותו בוידאו. כן ברור. Uh, הבנתי שהם התמודדו בצורה נכונה יחסית עם כל נושא הפרטיות, כי גם הם ב, לא טיפשים. לא, אני, אני גם מהמר שהתמיכה הזאת מועדת לאנשים שלא כל כך אכפת להם בפרטיות. דווקא מאוד מגניב להם שיש איזה בחור לא, ש... אנחנו מודעים לזה. כן, או לא, לא מודעים, ויש כאלה שגם לא אכפת. שוב, אני, לי למשל כמעט בטוח לא, לא אף פעם לא יהיה אכפת. Uh, לא שאני אצטרך לעשות את זה, כמו ש... איך קוראים לו? Uh, uh, no, מנהל סידי ורדס אמר, אני גאון, אני לא צריך את הדברים האלה. אבל בגלל זה אולי קשה לנו בתור גיקים שרואים ידיעה כזאת להבין כל כך את הקסם או לא את הדקויות של זה. אני יכול להגיד לך בתור גיק איך אתה מתחבר לדבר הזה. זה חוסך לך את השיחות שאתה הולך לקבל מאימא שלך כשאתה תקנה את הדבר הזה אתה מבין? את אותם אני מה שאלתי אותך באחד הפודקאסטים באחד הפרקים הקודמים אם יש מנגנון שמאפשר לי להשתלט מרחוק על המסך של האייפד כדי שאני אוכל לעזור להורים שלי מרחוק. ואין. ואז זה אומר שהשיחות תמיכה שלי איתם הרבה יותר ארוכות וקשות. אם היה דבר כזה שהם יכולים בלחיצת כפתור לקבל תמיכה אמיתית בלייב על המסך שלהם, דרך אגב הוא יכול גם לצייר על המסך, הוא ממש מצייר לך חץ, פרט לך איפה הכפתור וכל מיני דברים כאלה. ומקיף בעיגול את הזה, ממש כאילו זה משהו מאוד אינטראקטיבי וברור ושימושי. אם, אם הם, גם ההורים לא מתקשרים אליך. וגם התמיכה שהוא ייתן להם תהיה יחסית אינטואיטיבית וקלה אז אתה כגיק משיג אתה יודע, את החופש קצת שקט. פחות צריכות תמיכה. כן. אליך יוצא משהו מזה. לא שאי פעם נקנה טאבלט של אמזון למישהו מאוהבינו בגלל חוץ מזה שאמזון פשוט לא רלוונטי בכלל. אני רוצה קצת לדבר על הטאבלטים של אמזון או בכלל על אמזון. דבר ראשון, המיידייז נכון, זה מן הפיצר הכי... איך נגיד את זה? במלחמה, במלחמות על ספקים שיש היום, באלה שבדרך כלל אמזון נמנעת מהם וגם אפל, דווקא שניהם הוציאו פתאום שתי הודעות שהן לה, שמאוד אה, אה, ספקיות, אה, זאת אומרת אה, אה, שקשורות למפרטים. אפל עם ה-64 ביט וכל מיני המון מונחים של מהירות פי שתיים, דברים שהם לא אומרים בדרך כלל. אני לא, אני לא רואה מזה איזה משהו חריג יותר מדי או איזה בעיה או משהו כזה, אבל זו סתם נקודה מעניינת להסתכל עליה. אמזון, שהוציאה גם השבוע כאמור טאבלטים, שתי טאבלטים מקרים חדשים, גם פתאום התחילו לפרט מאוד מה, מה יש בהם. החל ממערכת הפעלה שנתנו לה שם, זה כינדל פייר או אש 3.0. המעבדים שהם סופר חזקים, מסכים, עם, עם מכשיר 8 אינץ' או 8.9 אינץ'. עם 2,560 על 1,600, שזה מטורף כמובן. וכל מיני, שוב, אמזון פתאום נכנסת גם היא למלחמות האלה של הספקים, אבל עם מכשירים במחיר רכשית זול. עדיין אני צריך לראות, היה להם בעיה עם הממשק ועם המערכת הפעלה שלהם שהייתה מאוד לא זורמת, אולי הם התמודדו עם זה, אבל לפחות בזה הם מצליחים להתמודד. אבל אמזון, מה שמיוחד בה, ניגוד אפילו לגוגל עם אנדרואיד ולאפל עם iOS ובטח למייקרוסופט עם Windows Phone, ו- Windows 8, הם אולי יותר בכולם מתבססים על השירותים. גוגל מתבססת על, על, על צד ג' ועל פרסומות ועל revenue מזה. אפל מצתמכת כמובן על חומרה ומייקרוסופט רק אלוהים לא יודע ממה הם מצפים להוציא כסף. אבל... אמזון משתמכת לגמרי רק על שירותים, היא מבחינתה לתת ממש, כנראה עם מפרט כזה היא נותנת את המכשיר ממש במחיר עלות, רק כדי שת... שעל ה-fire OS הזה יהיה לך רק אמזון. אתה רואה את האמזון כדף הבית שלך, אתה יכול לקנות משם כמובן שפרים לקריאה במכשיר, מנויים למגזינים, שרטים שהם חותמים על עוד ועוד ועוד חוזים והשכמים עם חברות הפקה. מה עוד מוזיקה כמובן עם אמזון עם mp3 יש לה את החנות השנייה הכי גדולה בעולם אחרי אפל וממש כאילו זה זה, זה היה... אם תמיד מדברים על טאבלטים כשמנסים להעליב טאבלט אומרים לזה כמדיה קונסיומינג דיווייס אז זה בדיוק מה שקינדל מנסה לעשות לא מנסה להתיימר הוא מנמש משחקים, ודברים כאלה אבל גם הם באים מהחנות אפליקציות ספציפית של אמזון. אז זה ממש כאילו מה שדרך מ... אגב מאוד מגביל. נכון. למי שיש לו את החשבון אמזון פריים שלו ומקבל באמזון פריים אתה מקבל סרטים כמה שאתה רוצה ומוזיקה והמון תוכן נהדר. הביאו לך את זה על מסך מעולה. יש דרך אגב גם אופציה ל-LTE, זאת אומרת לפורד שי אתה גם יכול לצרוך את זה מכל מקום. בדילים שיש מיוחדים רק לאמזון זאת אומרת משהו כמו 10 דולר לחודש כמעט בלי הגבלה כל מיני דברים מוזרים שיש להם. כמו שדרך אגב בקינדל הרגיל. בחינם. בחינם? כן. לא, זהו, לא, אתה יכול, כן, חינם, חינם. בקינטל מ... הרגיל, טריטי חינם בכל העולם כמעט. כן, משהו שזה גם מדהים, אבל ש... כל המטרה של המכשיר, בלי להתבלבל, היא רק אך אה, ורק אה, שתצרוך את התוכן שאצלהם. זהו, נקודה. הם שמו לך קצת סקייפ ופינטרסט ופייסבוק, ככה שיהיה לך משהו להיאחז בו, אבל... אה, לינקדאין אני רואה שכמה אפליקציות יש אפליקציות אבל שוב פעם אתה צריך לצרוך תוכן של עכשיו, למי שיש אמאזן פריי חי בארצות הברית אין לו מגבלות של כל מיני dnsים ואזורים ועניינים זה אחלה מכשיר הדבר היחיד שחסר בו ואני מניח שיגיע מהר מאוד אם לא יגיע זה משהו כמו הכרום קאסט שיכול להעביר את כל התוכן הנהדר הזה לטלוויזיה בצורה פשוטה וקלה. רגע אני אולי אברר את זה תוך כדי. בוא נראה. שאתה, <ש> כי אני חושב שאת כל התכנים האלה אם אני יכול להעביר לטלוויזיה מכשיר מדהים מדהים בתור אמריקאי. מה, מה שכן אולי קצת אה, יקר לא יודע. כי כי טוב אבל האמת שהוא גם טאבלט סך הכל זה לא מה, זה לא תחליף לסט-טופ בוקס כזה זה גם טאבלט וגם יכול אולי לעבוד עם סט-טופ בוקס קצור, מאוד מעניין לא בשבילנו אבל. השני נקודות האחרות שאני רוצה להגיד לאמזון זה, זה על הפרשום ושיווק שלהם. אוקיי, ג'ף בזוס הוא מופרע מרמתו של ג'ובס ומאסק וההוא מווירג'ן. והוא גם גאון בקטע הזה. אז א' כול הוא מאוד מאוד מתרגש מהדברים המכשירים שלו, מה שמשתקף גם כן בשיווק שלהם, וגם עם הטיפה דברים מצחיקים שהם עושים. כמו למשל כל ההודעה לעיתונות על הפיירים החדשים. היו ב-14 טוויטים. שמנו לינק לזה, תראו ממש פשוט, זה מין הודעה לעיתונות ב-14 נקודות, מנוסחות כטוויט וגם פורסמו כטוויט בזמן ההודעה לעיתונות. אז זה מגניב. זה הכרה במדיום הנוכחי של איך אתה מפרסם דברים. לא ב אם תסתכלו על ההודעות PR של אפל, אתה יודע איך הן מתחילות, אתה יודע איך הן נגמרות ויש פירוט על החברה. לא, אמזון לוקחים את זה קצת אחרת זה יפה. ולאמזון יש גם את הבילבורד הכי גדול והכי יקר בעולם, שנקרא Amazon.com. סובר לי להניח שזה אתר שאנשים עם כסף נכנסים אליו כדי לקנות דברים והדבר הראשון שהם רואים כשנכנסים לאמזון.com זה קינדל פייר. כן יש להם עוצמה אדירה היום, ללא ספק. אסור לזלזל בזה בכלל. אני מברר, אוקיי כן, מה שאני חושב, בוא נראה. רגע, סליחה שאני מקשיב אותם ככה. בינתיים okay. תשאיר או משהו. לא, אוקיי, okay, בסדר, כמו שחשבתי. הקינדל פייר יש לו מירקסט. מה זה מירקסט? טוב ששאלתם, כי אף, אף אחד לא באמת יודע. מירקסט זה היה מין איזה טכנולוגיה, לא קוד פתוח, אבל טכנולוגיה שהייתה אמורה לעשות מה שאיירפליי מירורינג עושה, אמורה לעשות מירורינג בין מכשיר משוים למכשיר אחר באלחוטי, מה ש-HDMI אלחוטי, מה שאיירפליי, מה שכרום קייסט עושים, טוב, חרומקסט לא, קייסט זה לא מירורינג. אבל בין היתר רוקו קנו את מירקסט, אבל הטכנולוגיה שלהם עדיין הם בשימוש, ולפייר יש את המרקסט מובנה. כרגע יש משהו כמו שפרו, אולי 10-11 טלוויזיות בעולם שתומכות בזה. אבל לא, יכול... אבל זה אומר שאני יכול להזרים את זה לרוקו? יכול להיות, אני לא בטוח, יש רק, זה רק פרושם השבוע, אז ראיתי עכשיו, נכנסתי שנייה, ראיתי פורומים. יכול להיות שאם רוקו מסוים או משהו דומה לזה, אם הרוקו שלוש, הכי חדש שיש, שיש בו את טכנית את האפשרות לעשות את זה אולי זה יהיה אפשרי לא משנה אבל הרעיון הוא שאמזון חושבת בכיוון בדיוק כמו שאמרת חסר להם ה... להיכנס לטלוויזיה. אז אמזון כרגע מנשים להתבשש בטאבלטים מצליחים או לא הם שם מה שטוב באמזון הם לא חייבים להצליח המודל הכלכלי שלהם לא מבושש על זה שהם אמורים להרוויח כסף. אמזון לא הרוויחו כסף כבר איזה עשר שנים והם לא הרוויחו גם עוד חמש עשר שנה רווח אמיתי אני אומר. זה לא משנה להם המשקיעים אוהבים אותם כי זה לא עשק שיכול פתאום לקרוס. אז הם, הם חושבים בכיוון הזה, לוקחים את, ה, לוקחים את הזמן, הם יכנסו מאותה לטלוויזיות איכשהו, הם יכנסו גם לטלפונים, שובר להניח איכשהו, חלק שאומרים אפילו שהם יכנסו לטלפונים בקטע שהם ינשו אה, להיכנס מתחת לחברות סלולרית. זאת אומרת, הם אולי הראשונים שיוציאו טלפון אמיתי שהוא וויפ. אני לא יודע. היה <אח> דיבור <אח> על... Uh, שהם הכחישו, אבל על טלפון חינם לחלוטין שהם יציאו. זהו יכול להיות שזה יהיה בשילוב עם וואי ואני לא מאמין חינם אני מאמין משהו כמו הטלפונים של גוגל. תשמע הם לא יעשו את זה כך. בדרך אני גם תכלס הם לא עושים את זה עדיין חינם גם את הטאבלטים כן אבל אם, אם הם יעשו את זה בדרך שבה אה, אתה כאילו תעודד אותך איך שהוא לצרוך המון מהתוכן שלהם. אז אתה יודע זה מבחינתם רק פלטפורמה רק אמצעי עידוד אבל שוב נכון ויש להם את היתרון במרכאות שהם גם עדיין בשוק יחסית לא צריכים לחשוב יותר מדי אלא לפתוח את הראש כי הם רק בארצות הברית אולי טיפה באנגליה אבל בעיקר בארצות הברית אז הם לא צריכים יותר מדי להתחיל לחשוב על השקעות יותר מדי הם יכולים להתעשק בעיקר בשוק שפה הם מאוד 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 חזקים. עד כך שיש כבר אנשים במספיק שווקים הברית, עושים גם את הקניות שלהם שמה בחלב שתי ביצים וארבע מלפפונים. וקלי, זה כלי זה, זה, זה היכולת הזאת שוב פעם דיברנו על זה גם מתישהו באמזון פריים שיש להם uh, same day delivery או משהו כזה mm -hmm. על חלק מהדברים כן. Yeah. זה שאני יכול עכשיו אני רוצה לקנות משהו וזה כמעט לא משנה באמזון מה אני רוצה לקנות. Mm -hmm. ואני יכול לקבל את זה באותו יום אליי הביתה. הוא פשוט מוציא את כל הצורך בללכת לחנות. <laughs> אין כאילו אין חוץ מאולי אם אתה לא יודע מה אתה רוצה ואתה מתלבט ואתה רוצה למדוד וכאלה דברים. אבל בגדול זה כל כך יותר נוח אתה לא צריך להיכנס לאוטו. אתה גם לא להיע, צריך לה... גשם שמש חם מזיעים אני יודע. אתה גם לא צריך למדוד אחד למשל זה בפודקאסטים שאנחנו מקשיבים להם מפרשמים. זה פודקאסטים של גיקים אבל עדיין אחד המפרשמים זה חברה של משקפי ראייה. הוורבי <laughs> האלה. כן ששולחים לך הביתה אתה בוחר את זה חמש שש משקפי ראייה אתה בוחר מה נראה לך טוב אומר להם את זה אני רוצה זה המרשם שלי והם שולחים לך טלפון ואם אתה לא מרוצה אתה יכול להחזיר להם את זה גם כן. ואתה מחזיר להם שולחים לך כאילו זה בא עם התשלום על השליחה חזרה. אתה מחזיר להם את המסגרות שאתה לא רוצה וזה משולם כבר גם זאת אומרת קיבלת כמה שנראו לך אתה מודד בוחר את זה שאתה רוצה מחזיר להם את כל השאר. טוב להיות אמריקאי ועוד לא דיברנו על השכסוך ישראלי פלסטיני. זה מה שמדהים בזה שבכל הפעמים שהייתי בארצות הברית כאילו הסתכלתי על דרייבין בארצות הברית. הרי זה משהו פסיכי יש לך דרייבין לכספומט ודרייבין לניקוי יבש ודרייבין כמובן לכל האוכל ודרייבין לכל שירות שאתה מסוגל לחשוב אה בבתי מרקחת. בטח. ואני לא זוכר כבר באמת הכל הכל שם דרייבין. אתה מסתכל ואתה אומר רבאק אתם עצלנים והם הצליחו למצוא משהו. שהוא עוד יותר עצלן מדרייבין אתה לא צריך אפילו להיכנס לאוטו אתה רואה שם בבית. ועדיין מה שמדהים אותי מקדונלדס הם מהחברות מזון האחרונות בעולם שלא עושות משלוחים. אין משלוחים במקדונלדס. יש להם כבוד. הם לא רוצים שזה אתה יודע, יוזיל את המותג. את המותג בטח. אל תשכח שהם גם אף פעם לא קוראים לעצמם פייסט פוד. הם רסטורנט. הם לא פייסט פוד רסטורנט. הם מסעדה. כן. זה יפה. זה יפה. אוקיי יפה אנחנו לא מנסים עד... להימנע מהנושא הבא שכתוב לנו <laughs> כן קצת שחיד. אז אנחנו נדבר עליו ממש בקצרה כי הוא uh, מגניב uh, <laughs> אפילו הוא רשום אצלנו אני לא לא אשאיר אותו ככה אבל הוא רשום בשימן שאלה אתה בטוח שאתה רוצה לדבר על זה אז כן בוא נדבר על זה uh, כרגע. רוב הטכנולוגיה שאנחנו מחזיקים ביד, בכל מקום, בתיק, איפה שלא תסתכלו, עשוי ממשהו שהוא במקרה גם נראה לי היסוד, לא היסוד, החומר הכי נפוץ על כדור הארץ, סיליקון. אבל, כמו כל חומר אמיתי, הוא, הוא מוגבל בגודל שלו. כל ה... מה מורכב משיליקון בפועל? ה... הסוויצים, נכון? הטרנזיסטורים, ה-on-off, הדברים הקטנים האלה. זה okay. מה שמורכב okay. מסיליקון? השבב עצמו מתחיל מגוש ענק של סיליקון שמסדרים אותו בצורה יש טכניקה שמסדרת אותו את הגבישים בצורה שמסודרת כביכול בפנים. וזה סיליקון כאילו טהור כזה ואז פורסים אותם עושים עליהם את כל ה-400 שכבות שעושים עליהם אבל הסיליקון הוא הבסיס לכל כל השכבות כל התהליכים שקורים בבניית השבב. הם כוללים מתכות והם כוללים חומרים אחרים במיליון תהליכים כימיים של דיפוזיה ושל מאוד מעניין אבל אבל הכל מבוטבטו ליד הסיליקון בסוף חותכים את הריבוע הזה אורזים אותו וזה השבבים שאנחנו רואים. והכל בנוי על אותו בסיס ממנו מורכב המחשב מאז שהמציאו אותו שפעם זה היה עם עם כרטיסיות עם כן חור ובלי חור זאת אומרת כן או לא און ואוף, גם ככה המול... המחשבים הבנויים המנויים ממוליכים אל מחצה, שהכוונה היא שהם כן מוליכים או לא מוליכים לפי המצב שבו אנחנו שמים אותם, און ועוף, 1 ואפס. וזה היתרון הגדול שהיה של שיליקון, הוא מוליך למחצה הכי טוב שמצאנו. אבל אנחנו מגיעים לגבול התחתון שלו, שכמה אומרים שהוא יהיה? 14 מילימטר? 12 מילימטר? ננומטר, ננומטר. ננומטר, למה? אני כל פעם טועה בזה. ננומטר. נכון, משהו כזה, אנחנו היום ב-22 ננומטר. כן. אה, יש ו... כבר ב-R&D בפאבים שונים אצל חברות שונות בעולם תהליכים של 14-16 ננומטר אבל כבר מה שקורה מתחת לזה זה שאנחנו מתחילים אה, כבר עכשיו זה פחות או יותר משהו כמו לשחק סנוקר עם אטומים. כאילו אתה ממש אה, עם אטום אחד זז ימינה אז, אז התהליך כבר נדפק עבורו לו טהור ובסדרי גודל של מתחת לזה הנכנסים... אה, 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 נכנסות תופעות פיזיקליות שלא קורות בממדים גדולים יותר כי כבר יש השפעה של כל מיני דברים ש... ש... שקורים ברמה התת אטומית. אגב גם במעבר אתה זוכר אני לא יודע אם אתה זוכר את זה אבל כשאפל אה, היה במעבר מל... ב-130 ננומטר או ב-90 ננומטר היה להם שם איזה מעבר שנתקע והתאחר באיזה חצי שנה או ביותר אפילו. כי באמת היה גם כן איזושהי תקופה שעברו איזשהו סף שיצר בעיות פיזיקליות, פיזיקליות כאילו חדשות לגמרי עכשיו כן, כל זה ירידה. זה התחילת השכסוך שלהם עם מוטורולה ועם... כן עכשיו הכל ירידה של, של סדרי גודל זאת אומרת, גם כשאתה יורד מ-28 ננומטר ל-20 ננומטר. אתה נתקל בבעיות חדשות בחומרים חדשים בתופעות חדשות פתאום הגייטים שלך או כל מיני מבנים שנהיים צרים יותר דקים יותר ואז יש השפעות ומוליכות והשראות וכל מיני אבל יש כמה כל מיני יש מדרגות קטנות שעוד איכשהו מוצאים להם פתרונות ואגב פתרונות יצירתיים בצורות שלא יאמנו ויש מדרגות שהן הרבה הרבה יותר גדולות ואיפשהו מתחת ל-14 ננומטר שם יש מדרגות גדולות מאוד. בדיוק, כל הבעיות האלה גורמות בסופו של דבר לעובדה שאי אפשר לייצר שביבים או טרנזיסטורים אמינים, זאת אומרת, בכל יצור יש תקלות וזה ידוע ויודעים לעקוף, להשבית אותם, לשחק משביב לתקלות, זה כמו טעויות באמצע מנגינה, אוקיי, okay. צריך לעבוד משביב לטעויות האלה, אבל באמת מתחת לרף יש יותר מדי טעויות, אז חיפשו, לא חיפשו האמת, מצאו. מוליכים למחצה שיהיו יותר טובים תאורטית, הבעיה שעד עכשיו זה היה התאורטית, והמוליך למחצה נראה לי שהוא טכנית יכול להיות הכי קטן שאפשר זה שבעי פחמן. למה זה יכול להיות הכי קטן כי פחמן זה כמה? זה אטום אחד? סליחה אלקטרון אחד? תקן אותי אם אני טועה. זה הרגע טבלה מחזורית. כן לא אני די ב... לא ממה נכון? סליחה פחמן זה פחמן פחמן זה... זה ארבע? לא זוכר שלוש, שתיים? אחד מהנמוכים וסיליקון הוא... מעט מעט. סיליקון הוא בהרבה הוא ביותר גבוהים נכון. אבל לא משנה העובדה שהוא פשוט כמו שאנחנו יודעים במקומות אחרים. בדיוק שאז שהיו חימיה כאילו את כל הקורס לא התעוררתי. כן. אז... י"א בערך. כן. אז זהו, שבעי פחם או פחמן, אנחנו יודעים ששבעי פחם למשל בשימוש במכוניות למשל כדי לעשות אותם מאוד קלות ומאוד חזקות, משתמשים בשבעי פחם. אבל זה מוצר בעייתי בפני עצמו, לא משנה. ידעו שאפשר לעשות משהו משבעי פחם, זה תמיד היה תיאורטי, ולא הצליחו לעשות טרנזיסטורים פועלים ומחשב פועל מזה. אז אני אפרטיך שאני... אני עוד... זה לא הסיבי פחם, פחם זה הנאנוטיובס. נאנוטיובס. שהם מבנים... נכון. לא, כי זה לא אותו חומר שעושים ממנו את המכוניות וכל מיני ד 아. זה איזושהי וריאציה עוד יותר מתוחכמת שהיא ברמה באמת ברמה האטומית מסדרים אותם בתור צינוריות קטנות כאלה או משהו כזה. סורס פחם. <laughs> בוא בוא, בוא, בוא נסכם על זה מבלי <laughs> להיכנס ליותר מדי. וואטאבר. <laughs> אבר. כן. אבל כן אפשר לעשות עם הדבר הזה קסמים ואחד הקסמים שעכשיו סוף סוף הצליחו לעשות איתו זה איזה שהוא מאבד שאשכרה יכול לעשות איזה שהוא חישוב עדיין מינימלי ובסיסי וזה. <laughs> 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 עם... אתה היה בסטנפורד? זה היה בטרנספורט, זהו. אז הרעיון הוא לעשות טרנזיסטורים מהשווה מה פחם הזה, איפה היה את הטבלה הזאת? אני שמתי את זה או לא שמתי את הכתבה השנייה שהייתה בנושא? לא שמתי, לא משנה. עשו אה, גם טבלה, אם כרגע הכי נמוך שאנחנו יכולים לעשות זה להגיע ל-14 ננומטר בסיליקון, כרגע יש 22, אנחנו כרגע בשווה פחם הצליחו לעשות משהו פעיל מצ'יפ שלם ב-9 ננומטר. זאת אומרת, זה הנקודת התחלה. ואפשר לרדת עד לרמה תאורטית של שתי ננומטר, אולי אפילו פחות. אבל כאמור, גם שם היה בעיות, בעיות עם שווה, עם שווה, סליחה, עם נאנוטיוב, עם טאב טו, איך, מה זה טיוב? צינורית. צינורית פחם. עם צינורית פחם היה להם, אם אני לא ניכנס יותר למורכבות של זה, כי אני גם לא מבין בזה יותר מדי, אבל אני הצלחתי להבין שהיו שתי בעיות חמורות מאוד עם ננוטיוב, שבסטנפורד פתרו את זה והצליחו ליצור משהו. Uh, בעיה אחת היא שבניגוד לשיליקון שהוא גבישי, נכון? הוא סוג של גביש, mm -hmm. uh, קל מאוד לשדר אותו בשורות ישרות, בטורים שאפשר לעשות מהם משהו שימטרי ופעיל ועובד וקל להעביר דרכו זרם שלא לא יהיה סטיות. Uh, בינינו זו בעיה קשה לעשות את זה, בגלל שהוא כל כך קטן ונתון לזה, הוא לא יכל לא אף פעם לשדר במאה אחוז. אז הם הצליחו mm -hmm. לעשות מין uh, סטייה קבועה מראש. שרק 90 ומשהו אחוז מהחומר הוא נשאר בקווים סימטריים ויש עוד אחוז קטן מאוד שהוא בסטייה בכוונה ומתכננים אותו מהסטייה יודעים מה זה הסטייה הזאת ויודעים להתחשב בה אז פתרו את הבעיה הזאת. בעיה אחרת היא המוליכות עצמה. בשיליקון גם שהוא או און או אוף אחד או אפס יכול להיות לנו טעויות אבל זה יודעים עד כמה שאני יודע אחרי שכבר יש את הוואפר יש כבר את הצ'יפ הזה יודעים, מרזרים בו עונים ואופים, מחפשים איפה יש שגיאות ומתעלמים מהחלקים האלה ומעל רף מסוים זה, זה צ'יפ לא שימושי או שיושבים אותו אנדרקלוק, כל מיני טריקים איך לנצל כמה שיותר את החומר שיש, אבל uh, צריכים ממש לחפש את השגיאות האלה ו, ולעבוד סביבם. Uh, בננוטוב גם כמובן יש uh, מדי פעם פתאום איזה ננוטוב אחד שהיא לא עוברת לאחד או אפס אלא הוא רק חיובי, זה פתאום הופך להיות מוליך uh, מושלם והוא רק מעביר חשמל. אבל בגלל שזה, יש לו את המצב הזה, ולא איזה שגיאה שזה לא ברור מה זה, אלא רק מצב אחד שזה תמיד און, הם הצליחו גם לעקוף את זה. איך? בצורה דווקא די מגניבה, זה הדבר היחידי שהבנתי את הרעיון שלו ומאוד התלהבתי, שברגע שזה תמיד און, הם יודעים לכבות את כל הציפ הזה, את כל הדבר הזה, כל הנונוטוב לאוף, ואז יש רק בודדים שהם ב-on, ואז מה שעושים זה, ברגע שהם מזרימים איזה זרם, חזק מדי ובעצם שורפים את האלה שהיו מוליכים מושלמים ובעצם מנטרילים אותם והם לא יעבדו יותר והם לא יעשו בעיות יותר לא, לא יהיה לא יהיה אי מושלמות. וככה מורים בזה זה, זה הדבר היחידי הראשון שהם עשו שהוא חסין לחלוטין לאי מושלמות. במאה אחוז מהמקרים. ושוב זה נורא קטן כמו שאמרת שום מזה משהו חלש עם בשביל הפרופורציות זה יכול להיות מחשב חזק מאוד ב-1955. זה 1 קילו הרץ עם חישובים של 1 ביט ויודע לספר עד 32. גאון. אבל, וזה מתברר שזה חשוב, זה משהו שנקרא מבחן טיורינג, הוא לא יטע אף פעם. הוא גאון לגילו. לגילו, כן, זה, לכל... זה גם תיאור, דרך אגב אתה צוחק, <אז> <אז> אבל רשומו את זה כתיאור, הוא, הוא ברמה של ילד שיודע לספור נגיד עד 30 ויודע לסדר את ה-ABC בסדר הנכון, זה בערך כל מה שיודע לעשות. נראה <אז> שאני מכיר את הילד הזה. בכל אופן אם חשבתם שזה פסיכי אני מציע לכם שמנו לינק לחומר שנקרא גרפיין, או גרפין או משהו כזה אם אתם רוצים לעשות כזה בבית מה שאתם צריכים לקחת זה אטומים של פחמן לסדר אותם בגריד של משושים כאלה אבל בשכבה של עובי בשכבה בעובי של אטום אחד. ומה שאפשר לעשות עם החומר הזה מסתבר שהוא פחות או יותר אינסופי. זה גם כרגע החומר החזק ביותר בעולם הוא יכול לחזק מתכות פי 500 עשו ממנו זכוכית בעובי של אטום אחד אה, ש... אבל זה קרה בטעות אבל זה עדיין מגניב עושים ממנו הכל פחות או יותר הוא, הוא כרגע עכשיו הוא איכשהו כן קשור גם לנאנוטיובים כן לא בטוח לגמרי איך כאילו מה הקשר ביניהם יש פה שמנו לינק שיש פה פשוט מגזמוד, זה הדוגמה אחת איזה מיליון כתבות על הגרפיין. משם אפשר גם להגיע לנאנו טיובס זה נושאים סופר מעניינים למי שאוהב קצת מדע וכאלה. למרות שאני רואה פה גם להגיד כתבה ש-IBMs 100 גיגה הרץ גרפיים טרנזיסטור מי טריפלי סיליקון סאם די זאת אומרת גם פה יש איזושהי הבטחה ליכולות יוצאות דופן בהשוואה לסיליקון בפועל כנראה שהסיליקון יהיה איתנו עוד כמה שנים טובות אז אל תסתכסכו איתו בינתיים. אומרים שרק ב... 2020 אולי נתחיל לראות משהו בנוגע, אני יודע, אני מוכר למילה הדיון הזה בגרפין, אני לא זוכר דיברנו עליו פה בנורנקייסט, אופי, הבאתי כתבה ב... בניוסר, של עליו שלא, כן, אבל שלא מזמן, מה הצליחו לעשות, הבעיה הכי גדולה כרגע עם גרפין זה, זה לייצר אותו, זאת אומרת, יכולים לייצר כן, אותו, אותו כרגע ברמות של את גרמים את בשנה. כן. <laughs> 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 זה זו... יכול לעשות איזשהו תהליך שהוא קצת יותר איך קוראים לזה פרודקשן וורזי כזה נערף יש לזה משהו שם כזה כי, כי כרגע זה באמת מגוחר זה כאילו כמו מצאתם את המשקה הכי טעים הכי מושלם ששילוב של פאפאיה אבל אתם יכולים רק לעשות ממנו משהו כמו 10 מיליליטר בשנה. כן אז זה קצת מחטיא את המטרה. קצור פ... גרפיים זה הפאפאיה של המדע. פפאיה. פסנפרוט זוכר שזה היה פעם נדיר Korean. כזה בארץ הביאו רק פספלוג וואו. דרג פרוט וכאלה וזה. טוב נמשיך אני חושב שנסחפנו קצת רחוק מדי. בוא נסחף קצת רחוק עוד פעם ונחזור. חזרה. יאללה. ידיעה אחת בנושא רכב שאותי תפסה שבוע וזה נושא של בטיחות. תמיד כאילו אני מאוד אוהב מכוניות ותמיד אני זה שהרבה פעמים מתייעצים איתו לגבי איזה רכב וכן הלאה. ובשנים האחרונות ככל שהתבגרתי וניהו לי יותר ילדים קצת פחות הבנתי שהתשומת לב צריכה להיות קצת פחות על נושא של כוחות סוס ותאוצות אה, וכן הלאה ויותר בדברים פרקטיים. כמובן שהכי חשוב בעולם זה מערכת מולטימדיה שתהיה טובה אבל מיד אחר כך זה נושא הבטיחות. אה, ומבחינתי היום האמת שבשיקום כשאני הייתי צריך לבחור רכב לליסינג או דבר... בליסינג או דברים כאלה קודם כל הפילטור הראשון זה למי יש חמישה כוכבי בטיחות מבין אלה שיש להם חמישה כוכבית עכשיו מתחילים לבחור. ככה היום הראייה שלי את העולם כשיש גם כמובן עוד שיקולים שאני חושב שמנועים חסכוניים הרבה יותר נכונים היום בעיקר כשהבנתי שאני לא נהג מרוצים לקח כמה דוחות עד שהבנתי את זה אבל הבנתי את זה בסוף. ולכן בטיחות בעיניי זה, זה באמת הדבר הכי חשוב היום באוטו חוץ ממערכת מולטימדיה ואחד ה... וכמובן שיש שני דירוגים ה-UroNCup שהם נראה לי המוכר יותר בארץ ויש את ה-I.I.A. שזה ארגון חברות הביטוח אני חושב האמריקאי ששניהם מדרגים את רמת הבטיחות של מכוניות. איזה... אה... רק, רק במשפט הזה שאמרת זה, זה כל כך. משקף על ההבדל בין אירופה לארצות הברית באירופה זה מין איגוד כזה מאוחד של כל האיכות וארגוני בטיחות דרכים שהתאחדו והגיעו לאיזה מוסכמה ואז בארצות הברית חברות ביטוח. כן כן כן. וכנראה שיש להם גם איזה ספונסר או משהו. אני לא יודע. בכל אופן אה, מאז שהתחילו עם היורו אין -קאפ ועם כל הבדיקות האלה רמת הבטיחות ברכבים עלתה בצורה. שלא תאמן. פשוט צריך לראות גרפים של הדברים האלה שאני לא יודע אם יש לי דגישה עליהם כרגע אני אנסה למצוא. זה משהו מדהים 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 היום כמות מכונית שהיא לא חמישה כוכבים נגיד זה משהו שהוא די חריג ונדיר ונוזפים בה והם נעלבים הסינים הם היחידים שעוד המכוניות שלהם בשלושה כוכבים אבל אני חושב שכמעט אף אחד אחר לא מוציא. אתם יודעים אני לא אתן לכם גרפים אבל אני אתן לכם הדגמה סרטון נהדר שעשו באחת מתוכניות הטלוויזיה לא בטופ גיר דווקא שלקחו איזה שיר גנום מאוד קטנה עם חמישה כוכבי בטיחות והכניסו אותה במהירות של 60 קמ"ש בתוך וולבו חזקה כזאת של שנות ה-80 שהיינו בטוחים שזה האוטו הכי בטוח בעולם. וצריך לראות מה קורה לנושאים שבתוך הוולבו ומה קורה לנושאים שבתוך ה... Uh, הרנוע הקטנה הזאת אבל עם חמישה כוכבי בטיחות עם אזורי קריסה ועם כל מיני פיזור אנרגיה נכון וכן הלאה. בכל אופן רמת הבטיחות uh, של מכוניות מאוד עלתה בעקבות השני מבחנים האלה אבל uh, זאת עדיין בטיחות בתאונה זאת אומרת מה קורה כשכבר האוטו התנגש במשהו בקיר באוטו אחר. כמה כמה טוב הרכב שומר על הנוסעים. Uh, עכשיו התפרסמה הידיעה שארגון הבטיחות האמריקאי דווקא ה-IHS הזה הוסיף לבדיקות הבטיחות האלה uh, בדיקה חדשה שהיא של מניעת תאונה. Uh, הם עשו שם איזשהו דמה של רכב כזה ולוקחים מכוניות ובודקים. Uh, בעזרת כל מיני מערכות אם יש או אין להם מערכות למניעת תאונה וכמה מערכות האלה יעילות ועשו שם איזשהו דירוג שאני כבר לא זוכר מי זכה בו סובארו אאוטבק קיבל את הציון הכי גבוה או לגאסי. אחד זה הסטיישן 4 ל 4 אחד זה הסטיישן הרגיל אבל הם קיבלו את הזה כי יש בהם את אייסייט הישראלי נכון אייסייט הישראלי אני חושב נראה לי כן טכנולוגיה אה, אה, כן זה שורק כאילו מקדימה. ו... שזה מאוד <ש> מרשים אגב, וזה מאוד כיף לראות הדבר הזה. אבל ו... מאוד אחר ספמי, אחר. יש להם פרשמות בפייסבוק שרק גורמים לי לא, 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 לא לרצות, לא משנה. יכול להיות, אבל אם זה מגן על הילדים שלי בתאונה, אז אני אתן כן, להם אבל, רשם בסייסבוק. מה שאני שמשאל להגיד, אבל זה, זה לא צריך לבוא משם, זה צריך לבוא מ... נכון. מהיצרנים, מהממשלה, לא, לא משנה. אבל בכל מקרה כבוד גדול yeah. אם yeah. המערכת הזאת היא מה שהביאה את סוברו למקום הראשון זה שאפו חבל הזמן. איפה yeah. כי במקום השני יש את וולבו ואחר כך יש את מרצדס זאת אומרת המערכת הזאת אפשרה לסוברו לעקוב חברות שידועות בתחום הטכנולוגיה והבטיחות. שזה מרשים מבחינתי הבשורה האמיתית היא פה שמתחילים באמת להסתכם אם הם יכולים להיות היום כבר מספיק בטוחות התנגשות באמת השלב הטבעי הבא והמעניין והחשוב הוא למנוע את התאונה בכלל אני מאוד מאוד מקווה שהבדיקה הזאת תחלחל גם ליורי אנקאפ ותגרום ליצרניות הרכב להתחיל להכניס מערכות מונות תאונה. Uh, תחשבו זה, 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 זה נראה לי ש... זה... זה נטול תאונות ש... דרך, ש... דרך ש... אגב לוולבו יש חזון שעד 2020 uh, עתיד נ... uh, וולבו לא עושות תאונות יותר מאותן מערכות וכ... וכאלה שמה, איזשהו זה... חזון כזה מה שמוזר לי בזה זה, זה נראה כמו בניגוד לעשות את המכוניות בטוחות מוטות פלדה וזה, זה נראה כמו טכנולוגיה מאוד פשוטה על פניו. זה mm -hmm. אוקיי אני לא יודע מה קורה בפנים אבל זה חיישנים שחשים קדימה כל העניין של סנסורים והכל זה דבר שהרבה יותר פשוט בטח פרקטית ממה שרואים מאשר לאבטח מכונית עד אין סוף וכל דבר אפשרי. הנה, הנה לוולוו יש הם יצאו, ב, הם יצאו כבר לפי דעתי לפני חמש שנים עם ההצהרה הזאת אני לא בטוח כל כך אבל הם חוזים שבשנת 2020 הם, הם יוצאים מכונית שלא תעשה תאונות. ככה. מכונית שלא עושה תאונות זה אומר כמובן בגלל שמי שישב בתאונות כמעט ב-100% במקרים זה הנהג. אז זה אומר שהיא תדע להתמודד עם כל השאלות. אבל בארץ זה מעץ. בארץ? אהה חלאס, הכבישים בארץ לא רואים בסופו של דבר רוב הכבישים שאנחנו נוסעים עליהם. זה אי אפשר להאשים אותם גם מבחינת אני לא אומר שהם מדהימים בסדר אבל כמות התאונות באחוזים שקורית בגלל תשתית היא די נמוכה. אני רואה את הסרטון הזה ששמת תוך כדי. זה פשוט, פשוט מגוחך. אמרת חברות ביטוח, ראית את הקטע שבו הם מראים תאונה עם המערכת ובלי המערכת. עם המערכת אתה מתנגש ב-25 מייל לשעה, רואים את הקרשש דמי המסגן פוגע עם הראש שלו באג, אבל מה רשום? Total Damage 28 אלף דולר. ועם המערכת, רק 5,000 דולר נזק. <laughs> דמת. זה חברת הביטוח אבל זה יפה כי זה אומר שזה בטיחות פסיבית אמיתית מה שתמיד קראנו בטיחות פסיבית ועכשיו בטיחות מול חריג זה בטיחות פסיבית אמיתית. אז יפה. כן. ואפילו לא ידעתי שהוא כזה. בקיצור מבחינתי הדבר הזה הבטחה גדולה לעתיד משמעותית טוב יותר. ובטוח יותר ודרך אגב האנקדוטה משעשעת לגבי וולבו, אני לא יודע אם דיברנו על זה אולי כן אולי לא שלפני מסגרת ההבטחה שלה ל-2020 מכונית ללא תאונות אז גם הם כמובן יש להם מלא מערכות כאלה של רדארים וגם דרך אגב שמתי איזשהו פוסט איפה זה היה ב. בדלישיס שלנו על מרצדס גם שם יש מערכות מטורפות בין השאר נגיד רדאר שקורא את אפרופו ה... תשתית לקויה הוא קורא את השינויים בגובה הכביש בגלל כל מיני בורות ודברים כאלה ומכוון את הבולם מראש להתאים לשינויים האלה בכביש מה שאומר שהגוף של המכונית נשאר יציב לחלוטין כי הגלגל ייכנס לעומק הנכון וייצא בזמן הנכון. כדי שהגוף של המכונית יישאר יציב למחור, בחלוטין. אז אם יש לכם את ה-900 אלף שקל האלה, רוצו לקנות עכשיו את ה-S קלאס, ותזמינו אותנו לסיבוב. אבל לגבי וולבו, הייתה להם, היה להם איזה שהם הציגו את אחד המערכות רדאר האלה למניעת תאונה, עשו מסיבת עיתונאים, הזמינו את כולם, ויש סרטון, זה מסתובב ביוטיוב, שהמכונית נוסעת לכיוון משאית, היא אמורה לעצור כמובן משאית, פשוט נכנסת במשאית הזאת, במלוא העוצמה, מאוד מאוד משעשייה. <laughs> ו... אני מה שאני אוהב במערכת הזאת ואולי זה חלק מהסיבה למה אנחנו מתרגשים מזה שסובארו עשתה את זה זה בניגוד למערכות בטיחות שתמיד מתחילות קודם במכוניות יוקרה ולאט לאט אחרי שמספיק אנשים מתים וזה נהיה מספיק זול הם שומעים את זה גם במכוניות זולות. אם הדבר כזה מערכת כזאת שיחסית זולה ומשתלמת תוכל להתחיל גם במכוניות זולות במיוחד אם הממשלה תכריח אותנו להשים את זה במכוניות שלנו. אז זה, זה הדבר הגדול שלה אפילו אם היא הושעה. לא את כל העבודה שכל המערכות המסוכללות יודעות לעשות, העובדה שיכולה להיכנס יחסית בקלות לכל רכב. זה מה שחשוב. אז יאללה, נעשה באופטימיות של יבוא יום ונמות רק ממלחמות ולא מתאונות דרכים. ועכשיו, בפודקאסט על טכנולוגיה בכלל ואפל בפרט, סוף סוף הגענו לאפל. אפל? מי זה אפל? כן, לא, הם לא ריגשו אותנו כבר יומיים לפחות, הם לא הוציאו שום דבר חדש, לא חידשו, לא ריגשו, חוץ מתקלות ב-IMS. מהר מאוד מתרגלים לדברים חדשים. בהחלט, אבל עוד שבוע, טפו, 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 יהיה לי גם אייפון משלי כזה בעד ונתרגש עוד פעם, ונהיה נלהבים גם בפרק הבא. טפו, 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 יש לי רטנה מולי, בלי לירוק יותר מדי. אוקיי, okay, בואו בוא נעבור על כמה ידיעות קטנות על אפל, ונעבור אחרי זה לנושא מרכזי, כי עמוס ביקש. אנחנו מאוד אישיים ביחס שלנו למאזינים, במיוחד כי יש רק איזה שלושה ארבעה שבאמת מגיבים אלינו חזרה, אז אנחנו נתייחס לכם אישית כל עוד אנחנו יכולים. אבל נחמד, מצטרפים עוד כל מיני למעגל. ותומר כן, כן. מדביק <laughs> את הפער. <תפאר. laughs> פרק עשר. אוקיי, יאללה. אה, ראנג' עשו כתבה מעניינת לטעמי מה זה כתבה טור אישי של אחד מהכתבים שאני לא זוכר את שמו. מג'י שיגלר הוא לא סתם כתב הוא היה כתב מאוד ראשי שם, אני סתם רקע עליו טיפה הוא עזב לא מזמן להיות רק כתב מדי פעם כי הוא היה וי פרטי מי נכון טק יש להם איזה קטע שהם גם מממנים דברים נכון. כן אבל... הם עושים גם את כל הטק ראנג' דיסראפט כל מיני אז הוא היה חלק מהראשונים שעשו את זה שם אבל אז הוא עזב להיות וי בגוגל ועדיין. והוא פנבוי, הוא פנבוי אפל חד וחלק, כאילו הוא לא מתבאס בזה, חד וחלק אפל פנבוי, אז uh, הוא כותב להם מדי פעם והוא לקח על עצמו את הסקירה של האייפונים. אז uh, אחת המסקנות המעניינות הוא כמובן היה לו גם את ה-5S וגם את ה-5C. ה-5S הוא כמובן מעבדה טכנולוגית, כמו שאמרנו, עם ה-64 ביט ו-Touch ID ומצלמה עם אלגוריתמים חדשים וכל מיני דברים כאלה, ולמרות כל זאת, וה-5C כולם כמו שכולם אומרים הוא בעצם החמש אבל במעטפת פלסטיק חדשה ויפה ולמרות כל זאת הוא כל הוא, הוא טוען בטור הזה ש... שהוא כל הזמן רוצה כאילו רצה לחזור לחמש C. היה ברור לו שהחמש S הוא המשוכלל וזה וזה הטלפון שאמור להסתובב איתו כל הזמן ולהשתמש בו כמה שיותר ובכל זאת הוא נמשך יותר לחמש C. כל הסקירות שאני שמעתי על החמש C אני עוד לא החזקתי אותו ביד אמרו. אני זוכר דרך אגב שאמרו את זה גם על החמש כשהוא יצא. כשיצא אייפון 5 אמרו שיד שלנו מחזיק אותו אתה לא מבין כמה הוא דק כמה הוא קל וכאלה הוא מרגיש כמו אה, כאילו המכשירי דמי האלה מפלסטיק ששמים בחנויות כמו שיש בסניף של אורנג' את כל המכשירים אבל מפלסטיק שהם לא באמת מכשירים. מסכים עם כאילו כל מילה הייתי מהראשונים בארץ שהם לא עיתונאים שהחזיק אותו עם איזה נציג אפל שהגיע איתו לארץ והיינו בשוק שהשתכלנו עליו. ולהחזיק אותו ביד הוא באמת אה, יותר מרשים מלראות אותו במצגת. ברור. וככל הנראה גם עם החמש שיא החוויה היא כזו והוא מאוד מאוד אהב אותו וזה די מרשים מבחינת אפל שבן אדם כמו אמג'י סיגלר הם מצליחים להרשים אותו על טכנולוגיה של לפני שנה כאילו אשכרה מצליח לקחת את הטכנולוגיה הזאת של לפני שנה ולגרום לה להרגיש משהו חדש לחלוטין. שזה יפה מאוד מצידם. נכון ולא משנה כמה וקוטלים את אפל למה הם דחפו לנו מכשיר 6 שנה שעברה ובמסלום. מסגרת חדשה ושוכחים שהם, הם עשו מה שהם עושים בכל מקרה. אוקיי, אייפון 5, אני ממשיך למכר עם כל הביפנוכות שלו, לא רק שמו לנו משהו חיצוני, לאו דווקא, הוא, נכון, הוא יותר זול, עזוב, אבל לאו דווקא מרגיש יותר זול, ו... עוד פעם, זה טיפה, חיפשו קצת יותר מדי בנרות איך, איך לתקוע את האפל על זה, אבל אני שמח שאיפשהו באים איזה צדיקים ואומרים כן, בסדר, אתה עמד בפנים בקטע של... לא, לא היינו צריכים יותר מזה, ואפילו הביאו לנו קצת יותר ממה שחשבנו, אז יאללה, לא נורא. לא. אז זה, זה היה tech-runts. אה, אני לא יכול להסכים עד שאני לא באמת אגע בשניהם, אבל אה, יכול, אני רואה על מה הוא מדבר, אבל כגיק אני לא יכול להסכים. אני... לא, אני מעדיף שימה. את, את החמש-עשר. לא, חשבתי רגע, אולי הוא שכנע אותי? לא, חמש-עשר, עזוב אותי. אני רוצה אצבע. אך אני גרוע, טוב נמשיך, נקסט, מה היה נקסט? איפה היינו? קוקה קולה, אוקיי, כן, שתי חדשות של מלוות אחת את השנייה, אני לא זוכר אם דיברנו על זה שבוע שעבר, לא, אני חושב שזה יצא רק השבוע, לא זוכר אפילו מי, אלא נתונים השוואתיים, מה קורה אם לוקחים את האייפון בפני עצמו, כעסק, מתברר שהוא יהיה מקום 17. לא, מקום 12-27, לא זוכר, משהו מה ש... ב-30 הראשונים ב... ב fortune 500, ב-500 החברות הכי גדולות בארצות הברית, הוא אייפון... אני רוצה לחזור על מה שאומר אמר עכשיו. לוקחים מאפל, מעיפים את כל המחשבים, את כל הדברים האלה, לוקחים רק את האייפדים לבד, מעיפים את האייפדים. את האייפדים, את המחשבים, אני לא יודע, רק את האייפון לבד, מסתכלים עליו כעל חברה עצמאית, והיא בטופ 30 או בטופ 20 של החברות החזקות בעולם. רק האייפון. נכון. נתון פסיכי. אז זה אומר דבר ראשון כמה חזקה אפל ובית עוד פעם בשביל ה בשביל הסדר גודל, אומר כן, בשביל השדר גודל היא יותר גדולה מקוקו קולה ומקדונלדס ביחד. ועוד כל מיני חברות בטח אפשר לעשות עם מתמטיקה זה כמו בדידים כמה חברות אתה יכול להכיל בתוך אייפון אחד. אבל כן אלף כל זה כבר שוק ומיד אחרי זה באותו שבוע הגיע גם שקר של איך קוראים לחברה הזאת אינטרברנד. חברה היחידה או הכי גדולה שהושעה היא מעריכה מותגים, זאת אומרת מה השווי של מותג, עד היום שלושה שנים רצוף קוקו קול היה המותג הכי שווה בעולם, הם לא יודע בדיוק איך מחשבים את זה הם ממש נותנים לזה ערך, נגיד שזה, המותג שווה 80 מיליארד דולר, הוא, הוא מתוך כמה ששכה כל החברה. שוב, אני לא כל כך תופש מהמושג הזה, כל העניין של ברנדינג והכל, זה עניין של יחסי ציבור ושיווק והכל, אבל זה נותן איזו תמונה כללית לאיך חברה נתפסת, וקוקה קולה עד היום נתפשה כמותג הכי חזק, זאת אומרת, אתה אומר קוקה קולה, כולם יודעים, כולם רוצים, זה מעל ומעבר לכל שאר המתחרים שלו, זה קוקה קולה. ולקח להם המון שנים להגיע לזה, היה להם נפילה קטנה בשנות ה-80, חזרו לזה. זה אין ספק שקוקו קולה תמיד וזה זה באמת זה משהו כללי כזה שיש אותו גם במקום הכי נכשל באפריקה כמו שראינו ב.. איך קוראים לזה מטורף מטורף העולם. וסין והכל זה, זה קוקו קולה. בקיצור השבוע מותג חזק מאוד כן. קוקו קולה. השבוע נפל דבר וקוקו קולה כבר לא בא במקום הראשון אפילו לא בא במקום השני או השלישי נראה לי אני לא לא זוכר טוב, במקום השלישי לפי דעתי גם כן. גוגל נכנסו למקום שני. זהו ומקום ראשון כמובן אפל. אפל היה לה קפיצה, אה, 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 איפה הבאתי את הכתבה על זה? לא, לא הבאתי, לא משנה. אה, משהו כמו 20 ומשהו אחוז, אפל קפצה, גוגל קפצה בקצת יותר, באיזה 30 אחוז, שם שם אפילו קפצה ב-20 אחוז. קיצור, השלושה שעומדים כרגע ב בראש, אה, כן, בעצם כמותגים הכי חזקים בטכנולוגיה, אה, רגע, אתה אמרת קודם ממה האייפון יותר חזק? זה מאוד משעשע הרשימה כן, זהו, זה, אפשר לשחקר את זה איך שרוצים. ברווין, פרוקטר אנד גמבל, הום דיפו, מייקרוסופט, ג'ונסון אנד ג'ונסון. לא, אבל זה כבר לא כל כך מרשים כמו פשוט תגיד ביחד, כאילו נגיד, זה, עשו כאילו, סיסקו, אינטל, פייזר, כאילו יש פה מותגים של כולם. אבל המשחק בין כל, כל אתר פרשם על זה אחרת ונשאל למצוא מה אני מגניב אז אוקיי קוקה קולה ומקדונלדס ביחד זאת אומרת אפל שווה אייפון שווה יותר מהארוחה במקדונלדס אוקיי סבבה. אה, מאוד אוהב שאתה להשיג פרוקטר אנד גבל ופייזר זאת אומרת יותר מוויאגרה וחיתולים ביחד. אתה יודע מנסים <laughs> <laughs> <מנושים laughs> למצוא <laughs> את השילובים המצחיקים לא משנה. אז עכשיו גם במותג אפל ראשונה שוב לא מתייחס לזה יותר מדי כמו פשוט להתייחס לזה. כ כמו שתמיד אפל כבר איזה 20 שנה רצוף בשירות המצטיין. זה הדברים הקטנים האלה, ואנחנו תמיד שומעים על הבורסה, ומדברים על וול סטריט, ומדברים על, על אנליסטים שחוזים ככה, ונופלת ככה, ופרטיות. אז שני הדברים האלה, שביעות רצון של לקוחות, אפל ראשונה כבר המון שנים, וחוזק המותג, זאת אומרת כמה אפל, המושג אפל חזק, היא הייתה בצמרת פחות או יותר הרבה שנים, אבל השנה היא פתאום עלתה למקום ראשון, דווקא אחרי שנה לא קלה בכלל. אז אני חושב וזה לא שקוקה קולה ירד כן זה פשוט שאפל ויחד איתה כמובן גם גוגל ושמסוים כמו שאמרתי עלה. זה אומר משהו על כמה שהעולם שלנו נהיה הרבה יותר טכנולוגי בצרכנות שלו. אז זה יפה. זה כמובן כי אפשר בלי איזה משהו שלילי. בוא נדבר <laughs> על שני <שונה> דברים <laughs> שליליים. <laughs> הייתה באמת היית... יותר מדי שמחה זה פריום. היה דאטה ש... אנדרואיד בטאבלטים עקף לראשונה את אפל וזה כותרת מטורפת. במה הוא קרה? בנתח שוק? נתח שוק. עכשיו, הנתח שוק הזה כולל. רוצה לשפור את כמות החברות שמוציאות טאבלטים עם אנדרואיד? כנס עכשיו לאלי אקספרס, חפש אנדרואיד טאבלט, תמצא לפחות איזה 50 מותגים שונים וטאבלטים החל מכמה? הכי קנה השבוע ב-39 דולר טאבלט 7 אינץ'. 아, דיברנו על זה שבוע שעבר okay. המדידה של אנדרואיד היא מדידה היא בעייתית כשמשוו אותה ל... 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 לאפל נכון כי אנדרואיד זאת רק מערכת ההפעלה בתוך האנדרואיד יש לך מלא מלא יצרנים שונים שהם בכלל מתחרים אחד בשני הרבה יותר ממה שמתחרים באפל אה, על מרג'ינים מאוד, מאוד נמוכים כולם. סתם אזרח אז הרחוק, שזה עולם נפרד עם מלא yeah. דברים כי המערב לא נכנס לשם עדיין. וגם בתחרות של מערכות mm -hmm. ההפעלה אז אז שוב פעם אז גם אם mm -hmm. יש פה איזושהי תחרות בין אנדרואיד לאפל זאת אומרת בין גוגל לאפל אז עדיין אפל מרוויחה פה גם מהחנות שהיא הרבה יותר מכניסה וגם כאילו מה אני מדבר מהחנות האפליקציות, וגם מהחומרה מה שגוגל לא מקבל את הכסף הזה. אז כאילו, אני לא יודע, כאילו, נתחי שוק זה לא מטרה מבחינת אפל, בדיוק אמר את זה טים קוק לא מזמן, כמו גם, אני לא יודע, כאילו מניה היא לא איזשהו מדד להצלחה כזאת או אחרת. יש, אני, אני, המדדים שאפל מסתכלים עליהם הרבה פעמים זה אחוז הרווח מהשוק. וכשמסתכלים על אחוז הרווח פתאום זה, כל הפרופורציות משתנות לחלוטין, כי אפל מרוויחים הרבה. אבל מה עדיין עניין טאבלט מהר שמיטה או הר שיני, לא יודע איך אומרים את הביטוי הזה? זה בשני דברים שטאבלטים שונים. מהר גריסים. כן, שני דברים שטאבלטים מאוד שונים בהתייחסות אליהם. א', הרבה יותר זול לייצר אותם או לשווק אותם כזולים, כי אין בהם שום רכיב סלולרי, אני מדבר על הטאבלטים הזולים, אז הרבה יותר קל לייצר טאבלט בשקל וחצי מאשר סלולרי בשקל וחצי. זה מאוד חשוב, ודבר שני הוא שלמשל אנשים שוכחים שאייפון בעולם לא היה הרוב בשוק. אולי היה איזה תקופת מעבר באמצע, אבל מבחינת, בטח בשוק השלולריים בכלל, אבל גם בשוק הסמארטפונים. בהתחלה אה, סימביאן עדיין היה הסמארטפון הכי נמכר בעולם, אוקיי, אחרי זה בלקברי היה להם יותר מאייפון, אה, בשלבים שהם אפילו לווינדוס פון היה יותר מאייפון בשנה, בשנה שנתיים הראשונות, אז ברגע שאנדרויד נכנס, מהר מאוד, אני מדבר על העולם. הפך להיות מאוד שולט בסמארטפון, אוקיי, בארצות הברית עדיין זה פחות או יותר שווה. לעומת זאת, אייפד, מההתחלה, עד, עד עכשיו בעצם, שמתי יוצא, 2010, שלוש שנים, היה בכל מדד שלא תסתכל על זה, הרוב. מעל 50 אחוז, זה התחיל מ-90 אחוז, 80 אחוז, 70 אחוז. בארצות הברית אגב הוא עדיין ב-70-80 אחוז. אז זה שני הדברים ששנויים בעיקר, העובדה שטאבלטים... צד ג', סינים, מה שזה לא יהיה אנדרואיד, מאוד מאוד זולים, הרבה יותר זולים ממה שטלפונים יכולים להיות. וב', התפישה מלכתחילה הייתה שונה, כי הטאבלט פתאום התחיל מאוד חזק, וכולם תפשו מזה, ולאט לאט זה מידרדר, אז רואים בגרף, רואים ירידה באחוזים, זה מאוד מלחיץ ונראה כמו כותרת שוואו, אפל מפסידה. אבל שאם מסתכלים על אחוז, על גרף הרווחים, רואים שהוא רק עולה. עם הסמארטפונים אפשר לראות איזשהו איזון, אבל דווקא בטאבלטים זה רק עולה. ולא סתם אומרים שכנראה שהטאבלט הוא אפילו העתיד של אפל יותר מהאייפון, ואם האייפון עכשיו הוא, ה... כמו שאמרנו, הוא בעצמו החברה אחת הגדולות בעולם, אין שיבה שהאייפדים לא יהיו ככה, לאט לאט כשה יתחיל להתמוטט עוד ועוד, והטאבלטים ישתלטו עוד ועוד, אני לא רואה תחרות ב... אולי לשוק הנמוך, ב-7 אינץ' יש תחרות מן הסתם, אבל בטאבלטים החזקים אני לא רואה תחרות, ודווקא ה-10 אינץ' אולי איך שהוא יהיה, אם בטוח נמדוד בטאבליטים של אשרנט אתה בטוח אפל שולטת 7 אינץ קצת פחות. עכשיו אני בדיוק רואה במקרומר מוצר שהולך לשבור את השוק לגמרי, פרק את כל שוק הסלולר לחלוטין למדבקות <laughs> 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 בצבע זהב. אז <laughs> yani אתה יכול לקחת את האייפון שלך הלבן ולהדביק את זה עליו הוא נראה קצת כמו אייפון זהב רק הרבה יותר. אוריינטלי נקרא זה, לזה זה, זה בא עם אה, טבעת לזה... באופן זה... לא מפתיע אגב, הכיתוב הזה הוא סיני. <laughs> אז שאלה אם זה בא גם טבעת להום בטן ועם מקל כזה פלסטיק קטן לגרד את הריבוע הלבן שיש על ה.. לא לא אין בגלל שזה כי זה מדמה, אתה יודע את הטאץ' את הטאץ' הידי אז שם אין ריבוע. נו טוב. הם... ושני דברים קטנים כי לא שווה להיכמס על זה מה שמענו עוד השבוע שמתברר שאפל תא לכם מחלת ים. אם לא ידעתם. iOS ioa 7 גורמת למחלות ים לפחות ב-95% מהאוכלוסייה אם קוראים את העיתונים כמו שלפי הכותרות שלהם. אתה אישית כבר הכיתה מה-IOA 7? לא. לא. אני ממש לא, ממש לא. לא. אני... ממש לא, אני חייב לציין שהורדתי אותו ל-reduced זה באיזשהו שלב. וואלה בגלל ביצועים. או... אייפון 4 כן 4S כזה אתה יודע אצלי אני עושה כל מה שאני יכול כדי לחסוך בסוללה וכאלה דברים. זה היה בחלק מהטיפים האלה אבל זהו אז גם אמרו דרך, אגב אנשים אני לא זוכר מי שמעתי את זה אבל יש להסתכל על כל האנימציות האלה באייפון 5 מול אייפון 4S יש שינוי דרמטי בחמש כמה שזה יותר טוב ויותר חלק ויותר יפה שאמרו שעד שאתה מחזיק אותם אחד ליד השני אתה לא מודע לשינוי הזה. זה לא מרגיש לך רע ב 4S עד שאתה לא רואה איך זה בחמש. בקיצור לא בדקתי את זה כל כך עדיין אני רק יכול להגיד שאצלי עשיתי את זה בעיקר מטעמי סוללה אבל בכל מקרה לא הכיתי. זהו אז אני יותר מהפעמיים הרגילות שלי. מה שכן גרם לי להקיד דרך אגב זה ה-i-messages ותכף נגיע לזה. אז אני יותר מהפעמיים ביום רגילות שלי לא הכיתי מזה אבל כן לאנשים כנראה עם אנשים עם בעיות מלכתחילה שיש להם בעיות של ורטיגו וכאלה. אז אוקיי, הפרלקסט עושה טיפה, וכל הנימצות פנימה והחוצה, גורמים להם איכשהו לכאבי ראש או בעיות בעיניים. אה, מי, אה, אלמר דוויט כבר קרא לזה, איך הוא קרא לזה? אה, לא, לא שמתי לינק אפילו לזה פה. ורטיגייט, אה, <ע Sket> היה לנו אנטנה גייט ומפ גייט, אז זה ורטיגייט. זה>, זה לא שרץ של איצקוק, זה עוד איזה קנוניה של אפל לגרום לכולנו למחלות ים. קיצור, זה מאורמה רבה על שטות, בסדר, אפשר לעשות את ה-reduuced motion שזה מוריד הרבה. אומרים מקסימום אפל באחד מהעדכונים תה שהאפשרות לבטל עוד איזה משהו, ואני אם היא תראה שזה באמת, ואפל מאוד חזקה בלהתחשב באנשים עם מוגבלויות, אם היא תראה שזה משפיע על אחוז ניכר משויים של אנשים כאלה עם ורטיקו, או בעיות באוזן התיכונה ודברים כאלה, אז אוקיי, בסדר. אבל לעשות מזה איזה שהיא בלאגן, חבל. דבר שני שבמקרה פרשמתי אותו אני לא יודע למה אפילו כי הבנתי שזה מישהו כתב על זה משהו בפייסבוק בעברית על שכבל טעינה לא מקורי. בארץ 7 הוא נדחה וגם אי אפשר להשתמש בו. מה <אז> כאילו לייטנין קונקטור? כן לייטנין קונקטור ברגע שאתה מכניס משהו לא מקורי או לא מורשה יותר נכון מלא לך הודעה על אייפון והוא לא מאפשר לך להשתמש בו. <אז> זה היה קורה פעם עם ה-4S ועם 4. עם הרבה מאוד דברים, אביזרים צד ג', כבלים והכל, והייתה איזו הודעה, הייתה שלה דיסמיסט, ובסדר, היה עובד. אולי במקרה היית מחבר את זה, או הזניות לא היו עובדות, או הייתה שומעת צלצול מהרמקול למקום המכשיר, או משהו כזה, אבל זה היה עובד. אבל עכשיו, אם אתה מכניס משהו לא מורשה, לא עובד בכלל. כמה שכבר מצאו דרך לעקוף את זה, באמצעות כמה פעולות פשוטות של תנתק, תחבר, תלחץ על זה, ואז תשחרר, וזה יעבוד. אבל בסדר. אפל עשתה את זה משתי שיבות. אחת, כס חצי לגיטימי אבל בסדר כי יש לאפל את ה-MFI את ה-Made for ipod או-Made for iphone שרק יצרנים שמקבלים את האישור של אפל הם גם מקבלים אישור טכני והם מקבלים אישור מסחרי לייצר דברים לאייפון ולשים על זה מדבקה של made for iphone ואפל לוקחת מזה כמה אחוזים וגם עניין טכני בריאותי איך שאתה לא תקרא לזה כי לא בגלל שזה סינית נשרפה או משהו. כן אני לא מאמין שזה בגלל זה אבל, כן, uh, אבל בגלל זה, זה, זה. ב, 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 בתקשורת לפחות הנה נתן לנו נכון. אתרון אנחנו לא מאפשרים uh, היא נשרפה ככל הנראה בגלל שהיא השתמשה בכבלים נכון, לא בצדק כי בלייטנינג זה לא ציפ זה לא כבל רגיל זה כבל עם ציפ מסוים ואם עושים אותו לא נכון לך תדע אם פתאום זה לא מנהל מתח כמו צריך כי זה כבל אחד שאמור לתת מתח גם לאייפד גם לאייפון גם לאיזה מוצר עתיד. קיצור, הם לא רוצים לקחת את הסיכון, רק מה שעובר את האישור שלהם. ראיתי מספיק כבלים מאפנים כאלה שקוראים להם דברים, למזלי או למזל הלקוחות שלי, זה קרה רק לכבלים או רק למטען בקיר ולא למכשיר עצמו ולא לאוזן של הבן אדם. אבל אפל כנראה, משתי הכיוונים האלה, א' כדי קצת א', להוריד מה, מהשוק של המזויפים, מה שלא יעזור לדרך אגב, בטוח שאנשים יעקפו את זה, וגם כדי לח, לפחות על הנייר או על הנייר של העורך דין. לחסוך מהם את הבלגן של דברים כאלה. אז בסדר, זה לא חברה לא הגונה, זה לא נבזיות, זה לא רשע, זה מהלך עסקי, הגיוני, אף אחד לא רוצה שיעשו זיופים של הדברים שלך, ואני לא רואה עניין הבדל אייפון מול אייפון מזויף לכבל מול כבל מזויף, אם זה מה שהחברה החליטה לעשות, ולא פתאום, לא יודע מה, זה משהו שרירותי, אז בסדר, אוקיי. אני אולי מגונן יותר מדי על החברה שאני מעריך, אבל אני באמת לא רואה את העניין פה. כבלים אפשר למצוא גם ב-50, 60, 70 שקל מקוריים, או, או מורשים של גריפין, של בלקין. בסדר, תתמודדו, מה לעשות. קניתם מכשיר ב-600, 700, 800 דולר, או 3, 4, 5 אלף, תוציאו עוד 100 שקל על כבל, לא יקרה לכם כלום. סיימנו להתלונן, אני חושב. חוץ מעל איימסדס. Yeah. בואו ננצל את הבמה הזאת, אם אתם נתקלים בבעיות עם איימסדס, שלחו לנו טוויטר כדי שלא נרגיש לבד וצרת רבים חצי נחמה. אני שמעתי את זה מאוד בטוויט אני חושב מישהו דיבר על זה או אני לא זוכר איפה שגם, שגם אצלם יש לא ברור לי מה הבעיה כאילו מה שקורה זה שבהודעות איי מסג' שלא איי מסג'ר יודע לשלוח הודעות כחולות שזה כאילו mm -hmm. על הדאטה וזה mm -hmm. כאילו הודעה שהיא פנימית רק של איי מסג' כזה והוא יודע לשלוח את הירוקות שזה ב-sms רגיל. Mm -hmm. הכחולות תקועות אצלי, לא יוצאות. זה המצב אצלי בכל אופן וכל אחת כל אם לוחצים לחיצה ארוכה אפשר להגיד לו send איזה סמס אבל תשימו לב לזה כי בדרך כלל מה שהיה קורה זה שהוא אמור להיכשל בשליחת ההודעה והוא עושה סימן קריאה אדום כזה אתם יודעים שהיא לא נשלחה ואתם יכולים לעשות send SMS. ואפילו סך... שילה אוטומטית לפעמים אם הוא כן, נגיד מצב של אינקליטה אח... אז כן. עכשיו הוא סתם הנגינג כזה אין שום אינדיקציה אם, תל... אם לא הולכים ובודקים לא שמים לב שהוא עדיין מנסה לשלוח הודעה. Uh, מאוד מעצבן אני באמת לא כל כך uh, קראתי על זה לא, לא יודע. זהו זה, זה מוזר וגם כי אני משווה תמיד מול האייפון של אשתי שהוא כמעט זהה לי מכל בחינה לשלי גם מהתקופה שהוא נקנה גם מהדגם גם מגרשת מערכת הפעלה והכל, והכל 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 ואין לה את הבעיות. Uh, אני יש לי הרגשה שזה תוקף. זה גם uh, GM או שזה גרסה? כן, GM ששודרג ב-702. כן. יש לי הרגשה שזה ממש תוקף גיקים אתה יודע עם כאלה עם יותר מדי חשבונות אייקלוד כאילו אייקלוד מאימיילים לא יודע משהו נראה לי שזה דווקא יש לי הרגשה מישהו שלנו דווקא איפה אבל אני מה אכפת לי שבוע הבא יש לי s נתקין ונראה מה קורה שם. אנחנו לא לבד דרך אגב חיפוש של 24 שעות על 24 שעות אחרונות בגוגל עם המילה i messages יש יש לא מעט תוצאות. ובאתר של אפל כתוב על זה? יש דיסקשנס כאילו שם פה עוד לא, לא יודע. יש... Euh, נו זה שבודק עם השירותים אונליין. לא או לנו, לא אתה לא מכיר את אפל עד שהם לא מוצאים את הפט שהם לא מודים שיש בעיה. 아, לא יש להם את הירוק זה את הנקודות. 아, לא הוא... לא בירוק הוא תקין. לא, בפעם האחרונה לא. שבדקתי. אוקיי אז הנה מצא לנו משהו רע אמיתי להגיד על אפל היום. האמת לא עובד לנו. הם לא מאפשרים לנו לשלוח הודעות בחינם. בואו שעבר זה הג'ימל של שהיה עשה בעיות איזה יום בעיות קשות זה בגלל שלא עשית ריפליי לג'ימל טים זה סתם נקמו בך. נכון. בכלל תחסך אתם קשות. הימסג'ז מופיע כרגע כתקין אבל הנה אני רואה שיש אינדיקציה שבין 624 ל 740 10% מהיוזרים היו אפקטד דילייז או סלולנס וואן סנדינג הימסג'וזינג אבל הם לא יגידו לך באיזה טיימזון. לא לא זה אפ... על השעון שלנו בדקתי את זה בעבר. עכשיו, עכשיו הוא מראה שהשעה 12 בלילה זה השעון שלנו. אה. בין שש וחצי לשבע וחצי בערב הוא טוען שהייתה בעיה. חבל אה, כי זה יכול להיות גאוני. אבל, אבל, שיש... אבל אני סובר מזה כבר כמה ימים כאילו אני לא יודע כן, מה. ברור. אבל יכול להיות שזה זה הספעה ארוכת טווח אני לא יודע. אבל זה יכול להיות גאוני תחשוב שטכנאי הוט אומר לך אני אגיע בין ל-9, אבל לא אומר לך באיזה טיימזון. יהיה בין שמונה לתשע איפשהו זה פחות או יותר מה שהם עושים עכשיו כן אבל עכשיו כל הקטע ששינו בארץ את המטה השעון חורף. והמחשבים לא היו מעודכנים גרם לסמטוחה בקורפורטס שאתה לא מבין. כאילו כל מיני פגישות שאתה מתאם עם חול זה פה בשעה כזאת שם בשעה כזאת מגיעים לחדר ישיבות אה זה לא עכשיו זה עוד שעה לא משנה אלה מחול עולים כאילו זה עשה המון המון סמטוחה. זה היה את הפט של טוב תעבור לאתונה אבל. זה משהו שאתה עושה על הטלפון הפרטי שלך ועל ועל המחשב הפרטי שלך לא אתה לא עושה את זה ברמה קורפורט וכרגע אגב עכשיו אני עדיין רואה שיש לי הודעה שתקועה מהצהרה, מי 6 בערב בערך אני לא יודע. א', כל את זה תמיד תמחוק כי גם אם זה מסתדר ויש לך הודעה שתקועה זה יכול להיות שזה יתקע לך את כל השאר. בקיצור y2k 13 אוקטובר משהו כזה. עגול כזה יפה. כן. טוב לנושא המרכזי אחרי שרגע אני אגיד לך בדיוק איפה אנחנו. בוא נתחיל את זה. שעה 25. נתחיל את זה כאילו מהמשהו אחר ואני עושה סגווי. בסדר? רגע, רגע. כי אפל הכריזו שבוע הכרזה. ש... פעמיים. לא הגרסה יצאה פעמיים כן המדריך <laughs> היה אז יש שם איזה סעיף שמתייחס להגדרה ללא מי אממ... שניסה להגדיר פעם סיסמה באפל TV ואני נורא שמחתי שהם עשו את זה דיברנו על זה שבוע שעבר שהחשבונות נשמרים כי זה סיוט להכניס. את הסיסמה עם השאלת האפור הקטן הזה ולבחור כל פעם אות אחרת מהמסך זה משהו נורא מעצבן הרבה יותר נעים לעשות את זה אם, אם מתחברים אפליקציית הרימוטות נפתחת מקללת וזה הרבה יותר מהיר ומה שהם עשו עכשיו זה את היכולת אם נגיד יש לך אפל טבעי חדש אתה לוקח את המכשיר הם אומרים. תפתח את הבלוטוס, תפתח את הווי פיי תראה ששניהם יושבים על אותו ווי פיי או משהו כזה, ופשוט תיגע עם הטלפון באפל TV, ותמתין רגע וההגדרות יעברו מעצמן אל אפל TV. עכשיו, הקסם הזה נורא סקרן אנשים לראות, קודם כל, קודם כל אצלי זה לא עבד, למרות שזה נתמך מאייפון 4S ומעלה, ככל הנראה אצלי כבר הכל מוגדר ולא היה מה להגדיר. ניסיתי לגרום לזה לקרות, אבל לא עבד. יש לי כאילו אפל TV שלוש לא פרוץ הכל תקין ולא עבד אבל tech uh, range ניסו ולהם זה כן עבד. Uh, בכל מקרה התחילו אנשים לחקור קודם כל, כל מה אנחנו אחרי שאפל צחקו כל הזמן צוחקים על סמסונג שבגלל שיש את הבלוטוס. Uh... לואו אנרגי הזה של שהם לא מאמצים את ה-NFC כי הם לא חושבים שזה נכון שכמו בסמסונג תצטרך ששני מכשירים יתנגשו אחד בשני כדי שמידע יעבור יש לעשות את זה אלחוטי. ומיד אחר כך הם באים ואומרים לך תיגע עם המכשיר באפל טיווי שזה קצת מוזר אנשים התחילו לחקור בעצם מה קורה שם והגיעו למסקנה שמה שבעצם אנחנו רואים שם זה את השימוש הרשמי הראשון ב-Ibicons. בפועל מהניסוי שערכו לא חייבים באמת לגעת בטלפון אם הטלפון באפל טבעי מספיק מרחק של בערך 30 סנטימטר וזה כבר מופעל. ההוראה לגעת היא רק כדי שלא יהיו טעויות אם זה מספיק קרוב לא מספיק קרוב פשוט תיגע וזהו ואז אנחנו יודעים שזה מספיק קרוב. אבל איי ביקונס זה אותו דבר שעליו שאל אותנו מי? עמוס. עמוס שבוע שעבר אז הנה עמוס. עשינו קצת שיעורי בית בנושא איי ביקונס ועכשיו אנחנו מוכנים קצת לתת מידע בנושא. אני מצטער שדעתי מושכת כרגע כי עכשיו ירד לי האשימון שאנשים שהיו להם מוביל מי עד השלושים לתשיעי היה להם את ה-20 ג'יגה מתנה מאפל. נכון וזה נגמר עוד שתי דקות ואם אני לא יעשה משהו אפל יחייבו אותי ב-80 דולר עוד ארבע דקות. <laughs> אז סלח לי בזמן שאני בינתיים מנסה לראות איפה אני מקצץ לי באיזה 10 גיגאבייט מהחשבון לכל הרוחות. בסדר גמור. אז קודם כל שמתי סרטון מ wwdc שבו מסבירים ספציפית על ה-I האיי ביקונס. i ביקונס בעצם מה הם? הם אותם שידורים אלחוטיים בבלוטו'ס לואו אנרגי לטווחים קצרים שבצד של ה-IOS, של המכשיר. יש את uh, call location שמשתמש בהם הוא מדבר איתם ואחד מהדברים המעניינים פה זה שהיכולת של uh, לדעת להעריך מרחקים פה ולדעת ולזהות את התקשורת היא יכולה לרדת לדיוק של ממש uh, אינצ'ים בודדים סנטימטרים ספורים. Uh, עכשיו הביקון עצמו מי שמשדר את הביקון יכול להיות או מוצר חיצוני ותכף נגיע לאיזושהי דוגמה או מכשיר ה-iOS עצמו. דוגמה למוצר חיצוני וגם פה שמתי לינק זה מוצר שנקרא אסטימוט. אני חושב שאפרופו הוצג בטק ראנץ' דיסראפט האחרון ואפילו זכה שם בפרסים. יכול להיות שאני מתבלבל והוא לא. ואסטימוט זה בעצם ביקון. מה זה הביקון? הוא נראה כמו איזה... בפליימוביל אתם מכירים בפליימוביל שיש את הסלעים נגיד אם אתם קונים את הסט של האבירים. אז, אז יש כאלה סלעים וזה נראה כמו חתיכות פלסטיק כאלה, עם כל מיני זוויות כאלה, אז ככה פחות או יותר נראה האסטימות הזה. מין גוש פלסטיק עם כל מיני צלעות בכל מיני מקומות. אסתטי, נחמד כזה, שפשוט אפשר לשים אותו בכל מיני מקומות, ואז צריך פשוט להגדיר מה הוא עושה. לדוגמה, הם נותנים דוגמה של חנות שבה מתכנת, כאילו... יש את האפליקציה של החנות לכל כזה ביקון יש איזשהו ID שלו לכולם יש אותו ID, יש איזושהי דרך וכשאני מתקרב אליהם אני האפליקציה מגיבה ואז לדוגמה אני יכול שבכל מדף או בכל אזור בחנות יהיה ביקון משלו ואז אני אקבל מידע על המוצר הזה ברגע שאני מתקרב אליו. זה יכול להיות אפילו לא בחנות ת, ת, תחשבו שאתם מגיעים למוזיאונים היום בחול וכולם יש אודיו טורס אתם uh, לוקחים איזה שהוא uh, uh, מין מכשיר מוזר כזה מקלדת עליו אוזניות או לא אוזניות אומר לכם ליד כל uh, מיצג יש uh, מספר תקלידו 13 תעשו enter ואז תשמעו את ההסבר האודיו על המוצר הזה. Uh, עם ה ibeacons אין צורך בכל הדבר הזה מורידים אפליקציה לאייפון וכל פעם שאנחנו מתקרבים. למוצר כזה אחר, או מוצג, מיצג אחר, אז משודרת הקרן, האייפון קולט את זה, ומתחיל לנגן לנו אוטומטית את הדבר הזה. שייך ללכת גם בסקלות הרבה יותר גדולות, לשים איי ביקונים באטרקציות תיירותיות בעיר, וברגע שאתם מגיעים לקתדרלה היפה הזאת, או למוזיאון, או לבניין, או לשער, או אני לא יודע מה, אם, שוב פעם, האפליקציה נכונה מופעלת, ישר יש תקשורת כזאת שמתחילה לדבר איתו. הנושא הזה של אה, להיות מודעים למיקום אבל בצורה הרבה הרבה יותר מדויקת ומצומצמת מ-GPS וגם כיוון שזה לא תהיו בלוויינים כל הדבר הזה הוא יכול להתנהל גם בתוך מבנים ולא רק בתוך קניון עצמו לדעת איזה חנות היא איפה וכאלה דברים אלא גם אה, ממש בתוך החנות. לקחו את זה כמובן שאם יש מישהו שמאמץ את כל הטכנולוגיות שאפל נותנת לפני כולם זה mlb. ה... Uh, major League Baseball, או משהו כזה אני לא זוכר בדיוק. Uh, שהם באמת היו מהראשונים לתת אפליקציות טובות לאייפד ולהשתמש ב... אני לא זוכר כל טכנולוגיה שאפל הציעו בערך הם היו הראשונים לאמץ אותה. Um, הם מה שהם עשו הם עשו איי um, למשחקי בייסבול. תגיע למגרש בייסבול קודם כל הוא יכול להפנות אותך לכיסא שלך ממש להגיד לך פה תפנה ימינה פה תפנה שמאלה וכן הלאה. כי הוא יודע איפה אתה ממש בתוך המגרש בייסבול ובאפליקציה הוא יודע גם איזה על פי אפליקציה הוא יודע לאיזה כיסא אתה הולך לאיזה אזור במגרש אתה מחפש. אז זה אחד. יתרה מזאת ברגע שאתה נכנס. למגרש כל האפליקציה מתעדכנת לפי הכבודות שמשחקים עכשיו כל הרקע של המשתנה המידע על השחקנים הכל קורה מעצם זה שהגעת למקום ויש איזושהי תקשורת בין הביקונים האלה למכשיר שלך שוב בלי צורך ב gps הכל ב-low energy, לא, לא מחסל סוללות הכל מאוד מאוד ממוקד למרחק של כאילו עם הידיעה. מדויקת איפה אתה נמצא מרחק סנטימטרים ספורים. אפשר להיכנס פה לנושאים כמו האח הגדול גם הוא יודע איפה נמצא בסנטימטרים ספורים אבל כרגיל הגישה שלי בנושא היא שהוא בכל מקרה יודע אל, אל תתרגשו מזה. גם האסטימות וגם מה שמלבי עשו וגם הנושא של המוזיאונים וגם מה שאפל טיווי עשו הם, הם, הם כל אחד שימוש אחר לחלוטין בטכנולוגיות של הביקון. ורק נשאר לראות מה עוד אפשר לעשות עם זה, כי, כי כנראה שזה ישפיע הרבה. שוב פעם דיברנו על הדוגמה גם של אה, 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 פייפל בשבוע שעבר, להיכנס לחנות אה, אחרי שביצעת את הרשימה, וברגע שוב פעם, בגלל שהכל כל כך ממוקד וכל כך מדויק מבחינת מקום, נכנסת לחנות, יודעים שאתה נכנסת, האפליקציה יודעת. כל הפעולה של התשלום מבוצעת כבר אוטומטית, אם עשית את הרכישה מראש, ואתה נכנס, נותן לך את השקית ואתה יוצא החוצה, כי, כי הכל שוב פעם עובד יפה כזה אחד עם השני. שמנו הרבה לינקים, תסתכלו, זה נחמד, זה מעניין, ולא רק עמוס, אנחנו מרשים גם לאחרים להסתכל בלינקים האלה. כל אנחנו נשמח אם תיעדו אותנו על כל דוגמה נוספת שאתם שומעים לטכנולוגיה הזאת סתם כי זה מעניין אותנו וכמובן שנוכל לחלוק אותה גם עם אחרים. אה, אופה, אני רואה דרך אגב resetting network settings may fix my messages not working in iOS 7 את, כרגע יצא אתה יודע uh, מה זה אומר אבל. מה זה אומר? להכניס את כל הששמעות שהיה לך אי פעם. שוב פעם, או הגדרות VPN או כל מיני דברים כאלה זה עלול לעשות, אז אני קצת... ואני כועש כי אפל לא נותנת לי לשנמך ל-10 ג'יגאבייט, אני לא יודע על מה, פשוט לא מופיע לי ה... זה לא משתלם להם כלכלית. לא, אין, אני באמת מוזר לי, הוא פשוט לא מופיע לי כאילו כמשהו שאני יכול לעשות, איזה הזוי. אני יכול רק ל-5 ג'יגה ואז כאילו אתה תאבד דברים, או 20 ג'יגה שעולה 160 שקל בשנה. עכשיו כיוון שאני אהבל, אני פשוט אשלם את 160 שקל. מס טמטום. כן, מס טמטום זה מה שידוע של אפל. כן. You can manage your story at this time, please. קיצור, לא רוצים, לא צריך. מה שרציתי להגיד על ה-MLB, שזה ארגון, אני לא זוכר איך עובד בדיוק, אבל הוא די, הוא לא כמו ליגות מקצועיות אחרות בארצות הברית. אבל הוא גם מאוד מאוד מתקדם ותמיד היה, במיוחד במה שקשור לאפל. היה הם הראשונים שיצאו עם אפליקציה על אייפד שהייתה ממש מקצועית, שנקראת MLB at Bet, שזה גם עם מנוי של 99 דולר בשנה, אתה רואה את כל המשחקים של ה-MLB על האייפד, חוץ מזה מגבלות אזוריות שיש להם. לא, ולא אבל זה רק... עובד מדהים, זה עם סטטיסטיקות בדיוק. ועם עניינים. בדיוק, זה מטורף. וזה, זה מדהים כשזה עבד, כשאפל יצאה עם ה... עם ה... עם ה... ככה אמור לראות ספורט דרך אגב ב-i-definition ב-iPad זמין תמיד ב-real time ב-live עם כל הסטטיסטיקות והניתוחים והעדכונים נכנסים. סחבתי כדי שתחשוב בינתיים על מה אתה רוצה להגיד. כן במיוחד שבסבול הוא המשחק של הסטטיסטיקות. בקיצור פסבוק כשאפל הוציאה עם הפסבוק הם הראשונים שהוציאו בהתחלה כמה אצטדיונים ואז כולם אתה פשוט קונה את הכרטיסים שלך עם פסבוק אתה הולך ל... נכנס פשוט ישירות לאצטדיון מראה להם את הפסבוק מעבירים לך את הפרקוד וזהו. ויש לך את זה, ועכשיו בטח עם ה-Ibicons גם, אז יהיה הפייסבוק שלא צריך אפילו להעביר את הברקוד, אתה רק עובר ליד הקופה ויודעים שאתה בסדר. הם תמיד באמת, בוא נגיד אליהם אפל פונה, יש לנו דבר חדש, קחו תנשו, הם הראשונים שהם עם אפליקציה לאפל טיווי, צד ג' ממש בהתחלה היה MLB, חוץ מנטריקס והולו היה גם MLB, סליחה לפני הולו היה MLB, בקיצור מגניב. חבל שאנחנו לא מתים על בייסבול בארץ, זה מסוג הדברים שבכיף הייתי עושה את ה-99 דולר ורואה, אבל אני, למרות שאני אוהב NBA אפילו את זה אין לי זמן לראות. אז זה מאוד מרשים. קיצור, אייבריקון זה עוד צעד אחד בלעשות דברים כאלה, ואם אתם רוצים דוגמאות טובות, MLB זה בהחלט הנקודה. האם שיימנו? אתה חושב? היה עוד משהו אחד, קטן, שהיה איזשהו מאמר שגם כנסים לו את הפוסט פה, האם... One, אני כל הזמן מפנטז על זה, גם אמרתי את זה כבר כמה פעמים שוואן פסוורד, וואן פסוורד היא תוכנה <אח> שאני משתמש בה, אפליקציה שאני משתמש בה לניהול סיסמאות. היא <אח> <אח> דרך טרופ מסונכרנת אצלי, מהמק לאייפון, לאייפד, להכל, והיא מאוד מאובטחת, ואפשר לשמור בה סיסמאות לוגין להכל, אפשר לשמור בה קודים של כרטיס אשראי, הכל מאוד מאוד מאובטח. וזה מאוד נוח שזה תמיד איתי בכל מקום. <אם> נכון להיום וזה קצת מעצבן שכשאני רוצה להיכנס לאתר אז הוא יודע, כאילו הוא יודע שיש לו סיסמה של one password אבל כדי לשלוף אותה אני צריך להכניס את המאסטר password שזה הגיוני כדי שלא כל אחד פשוט יבוא וייכנס לאתר. אבל זה אומר שכל היתרון זה שאני צריך לזכור סיסמה אחת כי הוא כי אם one password זוכר לי את כל שאר הסיסמאות בגלל זה קוראים לו one password סיסמה אחת. החיסרון הוא שאני עדיין צריך להקיש סיסמה בכל כניסה לכל אתר והפנטזיה שלי הייתה שאני לא אצטרך שאני אוכל פשוט לגעת ב-Touch ID הזה ושזה יהיה הסיסמה שתזדלג, תפתח לי את ה-one password ותעשה לי את הלוגין לאתר. <חורצ 'יק> מה שאומר פה הבחורצ'יק זה שככל הנקרא זה יקרה, sooner or later, אבל עדיין לא. צריך לתת לדברים להתייצב כמובן וכדומה. אבל יש, יש תקווה, יש תקווה ש, שהדבר הזה עוד יגיע. הם, זה... גם, הם גם צריכים לחקור את זה, זאת אומרת, יכול להיות שהטביעת אצבע תהיה בשבילה לפתוח את ה, מה שנקרא, יש להם שישמה מהירה, זאת אומרת, אם אתה 15 דקות, בתוך 15 דקות מאז שהשתמשת בתוכנה, אתה יכול להקליס רק איזה פינדמבר קצר במקום את כל הששמה המלאה שלך, אז אולי במקום זה. הם כאילו יחכו שאפל תפתח את זה לצד גימל, מתישהו אולי. ואז יראו באמת, הם יראו מה הישום את המשמחים נכון. הסודיים לגבי זה. נכון. OnePashWord, דרך אגב, הם יצאו לא מזמן עם גרסה חדשה על אייפון, אני אצרף לינק גרשה 4, ועכשיו הם עובדים על גרסה 4 למחשב, שאני בטה טסטר, והיא נפלאה, והיא עובדת נפלאה, אני מנהל שם לא רק סיסמאות, אלא גם את כל הרישיונות לתוכנות שלי. מה עוד אני עושה בה? את כל הכרטיסי אשראי, את כל החשבונות בנק, הכל תחת סיסמה ארוכה ומסובכת יחסית. והכל שם אני פשוט צולף מהדפדפנים שלי והכל יש לו מתחרים כמו לספס וכאלה אבל לא ראיתי משהו עם אינטגרציה כזאת דרך אגב חלק מהאפליקציות היום תראה שאתה רוצה להכניס את השם והסיסמה נגיד לשירות RSS, יש לי עכשיו הם התחילו להטמיע מן אייקון קטן של one-password שלא תצטרך לעבור ולחפש את one-password התוכנה זה רק לינק כזה קצר שפותח לך את one-password אז זה נחמד. הגרסה ארבע היא עדכון או בתשלום? לא היא תהיה בתשלום. יהיה ממש אתה יכול לאייפון לא לאייפון אני לא לא זה תוכנה נפרדת כי היא הפכה להיות גם יוניברסל. היא נהייתה יותר טובה יותר גדולה גם גם לאייפד גם לאייפון ביחד והם פשוט לקחו על זה כשדרוג בתשלום. הם הספיקו איכשהו, אה, אני אגיד לך מה היה כשהם יצאו לכל מי שהיה לו את כל מי שהיה ברשימת דיבור שלהם הם הודיעו שעכשיו אנחנו מוצאים את 4 לחודש שיהיה בדולר. ואחרי זה אנחנו נעלה את זה כרגיל. אתה ממש פספסתי את הדולר אתה יודע כמה זה עולה עכשיו? כמה עשר בטח. זה עושק. יכול להיות שאתה יודע שהם יוציאו את ה-18. כשהם יוציאו את הזה למחשב, תבדוק יכול להיות שהם יעשו איזה גאלה כזאת של הכל באזור, אני יודע. יאההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה בוא נעשה דבר כזה שכל פעם שאנחנו אה, מגלים דבר כזה אז אה, נותנת אה, זה יכול להיות שזה כבר קורה אתה מוציא את זה בטוויט, בטוויטר של אה, של גיקסטר אני מוציא את זה בפייסבוק הטוויטר של גיקסטר הוא לגמרי פייסבוק יותר... של גיקסטר כן ה, ה... הטוויטר של גיקסטר <אח> זה יותר כמו rss כזה לאנשים שרוצים לעקוב ולקבל את הזה אבל אני בדרך כלל אפשר לעקוב אחריי או אחריך כי נגיד אני אעשה לך ריטוויט על זה אה, לא ריטוויט על זה איך קוראים לזה. את טוויט, או מה שזה לא יהיה, כדי להודיע לך אז כן. Uh, וגם כמובן אם אני, זה בכלל אז ב זה יהיה, יהיה בכלל מגניב. טוב. אז so, גלשנו, הבא, הבא ששומע שיש הנחה על one password ישר לידע אותי כי אני צריך לעדכן את זה, אני מנטלית לא יכול לחיות עם גרסה שהיא לא אחרונה יותר מדי זמן. זה <laughs> קשה <ושתקשה> לי. <laughs> אפילו <laughs> אם זה עושה בדיוק זה אותו דבר. אני, רגע תן לי לבדוק אם אני יכול לבאס אותך יותר כי אם הם גם שינו את הממשק ל-iOS 7. Mm. לא לא לא, לא אני... תלת מימדים מדי. לא, אין בסדר הם עדיין כן אז בואו. לא כן, אני דיברתי תמליץ אתה עכשיו אתה אומר על איני דו. לא המלצנו אז יאללה. אז uh, כשהייתי באפלייד בגלל שזה קורפורט אמריקאי נחמד וגדול. אתה מגניב זה אפלייד זה לא אפלייד מטיריאל אינקופריטד. זה כל כך ארוך שאף אחד לא אפלייד מטיריאל. אז סקורפוריט אמריקאי עושים המון קורסים וקורסים להכל פחות או יותר ואחד הקורסים הטובים יותר היה של time management. ניהול זמן שזה מסתבר שזה משהו שרוב האנשים לא כל כך טובים בו, בעיקר בעולם דינמי שקורים בו הרבה דברים ויש הרבה פרויקטים במקביל וכן הלאה. ויש בקיצור טכניקה איך עושים את זה ואחת ה... אם נסכם את הטכניקה במשפט וחצי, קודם כל כל משימה שיש לכם אתם צריכים לרשום באיזשהו מקום, באיזשהו דף, קודם כל, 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 כל לרשום אותה, לראות אותה, נכנס משהו לראש אני צריך להחזיר למישהו מייל, אני צריך להתקשר אחר כך להוא, אני צריך ללכת לדון, אני צריך להסתפר, קודם כל, כל, כל יורים את זה לדף. בסוף היום, כל מה שעושים זה מקדישים חמש דקות וממיינים את המשימות. מה אני צריך לעשות מחר, מה אני צריך לעשות שבוע הבא נגיד או בקרוב. מה אני צריך לעשות מתישהו יש דברים שהם. אתה יודע שיהיה יום אחד זמן הם נאגרים ברשימת המתישהו וכשיש זמן הולכים לרשימת המתישהו ושולפים אותם. אבל הם לא משהו שהוא קריטי מבחינת זמן. AnyDo היא אפליקציה שאם אני לא טועה היא אפילו ישראלית היא מאוד ישראלית. היא זכתה גם בטקראנס ועוד כל מיני כאלה. שלוקחת את הדבר הזה ועושה אותו פשוט מעולה. יש לה ממשק מאוד מאוד יפה שבו פשוט עושים פלוס מכניסים את המשימה ברגע שיש לנו את המשימה ומשם והלאה נגרות לנו המשימות ואז יש להם מה שקורה בבוקר קוראים לזה any do moment, שהוא בתשע בבוקר נותן לזה ממשק מאוד מאוד נעים וידידותי לסידור המשימות שלנו. והוא מציע לנו את אותם סידורים פחות או יותר שיש בשיטה. כל משימה אני יכול להגדיר לה אם אני רוצה לעשות אותה היום, אם אני אומר לו היום אז הוא אומר לי טוב באיזה שעה אתה רוצה שנזכיר לך את זה בתשע, שתים עשרה, ארבע אחר הצהריים, שמונה בערב נגיד, או קסטום כמובן, אני יכול לדחות את זה למחר, אני יכול לדחות את זה לשבוע הבא, אני יכול לדחות את זה למתישהו, אני יכול לדחות את זה לתאריך מסוים בעתיד. כשמחזיקים את זה בממשק באייפון לפחות, אם מחזיקים אותה במצב אה, אה, מאוזן, איך קוראים לזה? אה, לנדסקייפ כזה. אז אה, המוצג, המשימות מוצגות ליד לוח השנה ורואים כמה משימות יש לי בכל יום. מאוד נוח. אה, יש פולדרים, אפשר להפריד משימות של עבודה ומשימות של בית. אה, אחד הכלים החזקים בעיניי זה פלאגין שיש להם לכרום. שבו מעבר לעובדה שיש כפתור קטן של אנידו שניתן את אותו ממשק כמו שיש בטלפון, כמובן שזה מסתנכן, טלפון אייפד, אנדרואיד, מה שאתם רוצים, אבל יש התממשקות ממש לתוך דברים שקורים אה, בתוך כרום. לדוגמה, אם אה, על כל מייל שאני נפתח, אה, שאני עובד עליו כרגע, אז מופיעה לי פתאום שורה של אנידו שהוא שואל אותי what next? ואני יכול ישר לכתוב. אה, הוא, הוא גם מבין פחות או יותר על מה אנחנו מדברים, אז אם עכשיו קיבלתי מייל ממלורי, אז הוא שואל אותי לדוגמה, אם אתה רוצה לידע את מלורי, או לפולו-אפ עם מלורי, שלושה כפתורי היום, מחר, לייטר, וטאק זה נכנס לאותה רשימה שאחר כך מפעילה גם בטלפון. יש עוד כפתור כפתורי מיינד כזה, כללי על כל הג'ימל, יש כלי אדיר, פשוט כלי אדיר, כל ה... ושוב פעמים מקפידים כל בוקר. אצלם זה כל בוקר זה יכול להיות גם בסוף יום תלוי איך, איך נוח לכם להקדיש את אותן חמש דקות אפילו זה פחות זה דקה תכלס כי הם עשו את הממשק כל כך נוח ונחמד שתוך דקה מסדרים את המשימות מבינים מה היום המחר יש הם עשו גם כזה ממשק נחמד שכל משימה שאתה עושה עליה אבי זה שם עליה פס בסוף היום אתה נותן איזה שקשוק לטלפון אז הוא מוחק את הכל נותן לך איזה מחמאה נחמדה ועושה איזה קול נחמד עשו את זה ממש ממש. מוצלח וטוב אפליקציה נחמדה לפי דעתי חינמית אם אני זוכר נכון. נראה לי שכן. יש לה המון קופי יש להם את האני נקודה דו אז אתה תמצא המון המון אפליקציות חלקם זה וחלקם לא שהם בדיוק אותו פורמט משהו נקודה דו אז כל מיני כאלה זה פתאום תשאלה קלנדר ומייל וממו וכל מיני כאלה אני לא יודע כמה מהם לאייפון וכמה מהם לאנדרואיד וכאלה. אבל... אני מדבר על הן ידעו עצמה. הן ידעו אחת מהאפליקציות הטובות הראשונות שהיו בהתחלה רק לאנדרואיד, ולא היה הרבה כאלה. כן, אבל היא נהדרת. למי שצריך איזשהו to do list איכותי, זה הראשון שגרם לי לעזוב את ה-to do list של אפל, כאילו, ולגמרי לעזוב אותו. כמובן שיש פה גיאו-פנסינג, זאת אומרת מודעות למיקום, אני יכול לעשות תזכורות שכשאני מגיע הביתה וכל מיני כאלה. קיצור אחלה אחלה אפליקציה, וזהו. ממליץ אין אני דו אין אני שתי שאלות א' כל היא תומכת ב.. נו רימיינדרס משותפים אז זהו שבאצל אשתי באנדרואיד כן היה לה איזושהי אופציה של share, וניסינו לשחק עם זה וזה לא עבד לנו ואז אמרנו שאולי. זה לא עובד עדיין ב-iOS והפסקנו לבדוק את זה אז אני לא יודע אולי תגידו okay. לנו. בסדר. אני בכל מקרה עסוק בלבזבז את הזמן שלי בלמצוא תוכנות שיעזרו לי לא לבזבז את הזמן שלי. אני במין לופ שאני לא רוצה ממנה. משהו, ש... ש... משהו שהוא לא אספלט 8. כן. לא אני עכשיו בריל רייסינג. אה כן זהו עכשיו אתה שם? זה המשחק הכי מתשכל בעולם כי שחקתי עליו כבר איזה יותר מעשר שעות ואז אתה נכנס לסטטיסטיקה הכללית. שיחקת עד עכשיו 5% מהמשחק. אתה רוצה שאני אדכא אותך יותר אחת לשבועיים בערך הם מוציאים פקאג' עם עוד מסלולים ועוד מכוניות ואז החמש אחוז הופך לאחד. כן. אתה לא מגיע לזה אפילו איפה אני אני רואה סבבה תשע אחד אחד או אני צריך רק 400 אלף. אין סיכוי טוב גלשנו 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 יש לי שלושה דברים להמליץ עליהם תבחר שתיים ועליהם אני אדבר אה? אינטראקטיבי בינינו. אני לא מכיר אני רואה פה שניים הביטורנט ודיסקונקט אה יש עוד אחד למטה. ואת השלישי כן. טוב, טוב בוא נזכיר את השלישי. טוב, מנור יאללה. אנחנו כן, נמליץ את ו... בסוף ביחד כי גם אני נהניתי ממנו. טוב אז אני, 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 אני אמליץ את שני הדברים האלה. אתה יודע מה? אבל אני די בקצרה. אה, יש אחד שנקרא ביטורנט סינק. ביטורנט זה החבר'ה שאני אה, לא בטוח בכנולוגיה אבל בסופו של שהם פחות או יותר המציאו את הטורנטים את כל הטכנולוגיה הזאת. אה, ויש להם גם קליינטים ותוכנות משלהם. הם לא בקטע של דברים פיראטיים, הם פשוט המציאו טכנולוגיה של פיר טו פיר שמבוססת על דבר כזה שנקרא טורנטים והיא עובדת מאוד טוב. קיצור, הם החליטו לנצל את זה, הם עושים באקספרימנט של מה שנקרא ביטורנט סינק. מה זה עושה? הדרך הכי קלה לתאר את זה, זה כמו דרובוקס, רק בלי הקטע של הענן. זה שינכון בין שני, בין תיקייה אחת נגיד, בין שני מחשבים, ישירות בין שני המחשבים. מצד אחד אתה מדלג על הענן, שזה טוב מבחינה אבטחתית, כי בין שני המחשבים זה פיר טו פיר ישירות, עם אבטחה של מס ראשון וכל השטויות האלה, עם המומות זמבו שאני לא מבין, וזה לא מגיע אף פעם למקום אחר באינטרנט לשרת כלשהו זה ישירות בין שני המחשבים. זה גם אומר שיש לך בעצם נפח מקום בלתי מוגבל, אתה יכול לבחור איזה תיקיות לשנכן, אז אתה יכול פשוט לתקן, לשנכן תיקיות שלמות בין מחשב למחשב, כי אתה תלוי רק בגודל של הארדיסק שלך. ויש לזה כמובן חישרון מאוד מאוד ברור בארץ, שזה תלוי במהירות ההעלאה. כי זה לא כמו שאתה מעלה לדרובוקס, אוקיי, לוקח לך שנתיים לעלות לדרובוקס, אבל אחרי זה להוריד במחשב אחר, זה, זה הרבה יותר מהיר, כי אתה מוריד מהאינטרנט. אז זה החישרון היחידי שראיתי כרגע לזה, כי עוד חישרון הוא לגשת לקבצים לה, האלה, שאתה משתף, אה, כשהמחשבים סגורים. אבל כל עוד אחד מהמחשבים פתוח, אתה יכול לגשת את מהאפליקציה שיש להם לאייפון, הפיטורינסינג, ולגשת לקבצים האלה ול ולהוריד אותם, ולפתוח אותם באפליקציות אחרות והכל. קיצור, זה מאוד נחמד, אני מנסה לחשוב על דרכים איך אני יכול לעבוד עליהם. אה, אה, סליחה, אה, להשתמש בזה. לדוגמה, לא, לא. למה אני, לעבוד על זה? <laughs> להשתמש בזה. <laughs> למשל, אם אני אגיד אני רוצה להוריד טורנטים בבית, בלי קשר לזה, זה לא קשור אחד לשני, טורנטים בבית, אני יכול לעשות שיהיה לי תיקייה משותפת, מה שאני משתמש כבר לדרובוקס, אבל למה? שפשוט אני יודע שאני שם טורנט בעבודה, שם את זה בתיקייה הזאת, יופיע לי כבר על המחשב בבית ו או... כל מיני וריאציות אחרות של מין תיקייה משותפת כזאת. אני חושב שכרגע אין להם יותר מדי אפשרויות שיתוף, זאת אומרת, אתה לא יכול לשתף קובץ מתוך התיקייה הזאת, והם עדיין קצת יותר בקטע של הנה קבצים, כאילו אתה צריך לערוך טקסטים וכאלה כדי לשנות דברים, אבל אם אתה משתמש בזה רק כדי שיהיה לך תיקייה פה, תיקייה פה, ובשולחנות אחת עם השני, בלי שאתה רוצה להיות תלוי במקום או בשירות ענן כלשהו, זה עובד וזה סבבה, אז זה מגניב. <טיופ> שוב, בזמנו שדיברנו על גיבויים אמרנו יש לך משרד ובית תגבה את התמונות שלך נגיד שהיו בשני המקומות. אז תמיד ההמלצה היא ככה הרדיסק תעביר להם את התמונות תעביר למשרד ותעשה את זה אחת לחודש. פה אתה יכול לקחת אתה תיקה את התמונות שלך שתשב גם על איזשהו שרת במקום אחר ואז יש שריפה גניבה משהו. אתה מוגן. נכון. יש יש בטח אתה שומע בפודקאסטים לאחרונה הרבה המלצות על משהו שנקרא טרנספורטר. מה הטנדר של הערבים? לא, טרנספורטר זה גם, זה מין קופסה חיצונית, ארדיסק חיצוני כזה, שהוא מתחבר לרשת, וזה בדיוק אותו עיקרון. אז יש לך בעצם מין דרובוקס ביתי, זה שרת ביתי, שאתה יכול לגשת אליו מכל מקום, אתה יכול לשתף עליו קבצים, וזה בדיוק כל העניין, שיש לך איכסון משלך פה, ואתה יכול לשתף אותו עם טרנספורטר אחר בכל מקום בעולם, והם מדברים ביניהם. אז זה אותו דבר, רק על המחשב עצמו ולא על איזה קונן חיצוני. אז זה מגניב. דבר שני שאני רוצה להמליץ רגע סליחה אני לא יודע אולי אמרת פספסתי זה תומך בווינדורס מק הכל כזה. כן כן. גם לינוקס זה עוד פעם זה חברה נורא עצמאים אז גם בלינוקס ווינדורס מק אס איי איי-או-אס אנדרואיד. ארמי לינוקס 19 טוב טוב הם רציניים. זה לא קוד פתוח למרות שהם חושבים על זה אבל הם כן פתוחים להמון הצעות ודברים שמוסיפים כל הזמן. הנה משהו שאני מאוד מכבד אותם windows xp3 או newer. <laughs> תתמוך ב-XP בוויסטה וב-7, וב ביחד זה מרשים זה מרשים עם <laughs> כוכבית קטנה אבל למה למה אתה עושה את זה לעצמך. למה כי רוב האנשים כי אתה יודע כי דווקא שם בגלל. בניגוד למה שאנחנו כל הזמן אומרים על ה-iOS, היה הקצב אימוץ של המערכות הרדשות הוא מאוד איטי. אז יש לך אנשים מפוזרים על כל המערכות. כן. יפה מצידם שהם השקיעו. המלצה נושפת, שאני פחות אדבר עליה, פשוט לכו תנשו כי זה כל כך קל, משהו שנקרא דסק קונקט. דסק קונקט זה של מי שפיתח את התוכנה הזאת, אם אני לא טועה בדיוק בכל השיפור מסגרת. זה אחד מהראשונים שפרצו את האייפון הראשון כשהיה בן 14 עכשיו הוא בן 20 משהו כזה. אנרצ' שנהנים. כן. והוא פיתח את האפליקציה הזאת שאמורה הוא לא אומר את זה לא זה לא בפרסום שלו כי הוא לא בא לקטוע לטאבל אבל הוא עושה מה ש... איירפליי. כן איירפליי? איך לא איירפליי? איך הם קוראים לזה? איירדרופ סליחה. מה שאיירדרופ לא יכול לעשות. איירדרופ עדיין לא עובד למשל בין מחשב לאייפון. אתה לא יכול לתפוס תמונה במחשב ולעשות כזה פלופ איירדרופ לאייפון שלי. אז הוא עושה את זה. זה מבוסס על uh, uh, שרת שלו, שצריך ממכם רק את ה... רק שם משתמש וששמע כלשהי שאתם עושים. ובעצם זה יאפשר לכם לשלוח כל דבר ש... קדימה נמצא בפרונט של המחשב שלכם, אם זה דפדפן אז ייקח ממנו את הלינק, אם זה תמונה בפריוויו אז ייקח את התמונה, אם זה עוד כל מיני סוגי קבצים כאלה, אם זה וורק, אז אוטומטית ייקח רק את הקובץ שאתם עובדים עליו, דברים כאלה, ולשלוח את זה לכל המכשירים שנמצאים עם אותו חשבון בבת אחת, וזה עובד מהר, זה עובד יפה מאוד, שגם האפליקציה לא חייבת להיות פתוחה כי זה עובד על שירות פוש. זאת אומרת לא משנה אם האייפון שלכם בכלל לא על האפליקציה הזאת זה דבר שלא ראיתי באפליקציה יש אחד שנקרא אינסטאשר. יכול להיות אני זוכר שדורש להתקין גם על המחשב וגם על האייפון את התוכנה. וגם על אייפד כמובן שזה עובד וגם עבד לי כמו קסם אתה יכול להעביר, אני לא יודע אם כל כך הרבה באמת שפה נראה לי שהוא יותר רציני והוא מעביר יותר פורמטים מסוגים. הוא, הש, השאלה עם, אם האייפון שלך שגור אתה על משהו אחר לגמרי ואתה שולח משהו מהמחשב לאייפון איך זה מופיע לך באייפון. אולי גם בפוש אבל אני לא זוכר זה מופיע בפוש וזה יפה פתאום אתה רואה ואז אתה רואה את כל הקבצים האלה ממתינים לך באפליקציה. הגדרתי נגיד אותו דבר עליי על האייפון של אשתי ובמחשב וזה פשוט לשלוח קובץ אחד וקובץ לכולם. אם אתה מעביר לו קבצים שכביכול האייפון לא תומך בהם מה הוא עושה איתם אם אני אעביר לו קובץ EXE, אני לא יודע. או איפה הוא שם אותו. הוא שם אותו כדוקומנט במקום משהו אחר ואז אתה יכול ללחוץ עליו ולעשות אופנטים. אין לו מקום לדוקומנט באייפון. הוא חייב לשים את לא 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 הוא, הוא... זה... 아, זה הוא מחזיק קבצים סוג... לא? עד 100 מגבייט הוא מחזיק קבצים עד 100 아, מגבייט. אה כן. מגניב סבבה כן. אז הוא מחסן קבצים גם. כן כן ושוב הוא, הכל ככה בחינם הוא לא, לא חושב לא גל... כך ממנו נגיד מהאייפון אני יכול לעשות share לקובץ כאילו להחזיק את הקובץ שם ולשלוח אותו בנערף מייל הודעה משהו. אם זה תמונה או משהו, או שאני רק יכול להעביר את זה אחר כך חזרה למחשב. לא, לא, אני חושב שאם אתה פותח משהו שיש לך שם, או אני אעשה את זה בזמן אמת, יש לך open, delete, cancel, או אם אני פותח את התמונה, יש לי... לא, יש לך את המסך share, הדפולט. כל דבר שאתה פותח, יש לך את, את ה-share sheet, הדפולט של אפל. אתה יכול לשים איזה קובץ שאתה רוצה שם נגיד אתה רוצה אתה מחפש עבודה ואתה רוצה קורות חיים להסתובב איתך. כמובן גם קבלן או כל דבר אחר כזה כן זה פשוט יותר פשוט מדברים אחרים הוא שומר דברים ל-30 יום זה כאילו החיסרון היחידי זה לא אחסון זה אמור להיות רק באפר בין לבין אז הוא שומר עד 30 יום. זה נחמד זה עשק טיפה רעש בהתחלה כי זה ילד מפורשם יחסית בציבור הגיקי, ועשו לו פרסום נורא, וזה עושה בדיוק מה שאמור לעשות, וזה יפה מאוד. אז זה הדבר השני שהמלצתי. הדבר השלישי ששנינו ממליצים עליו, וגם הדרך ששמעתי עליו היא מצחיקה. יש לי דוד שהחליט לקנות מקבוק, ו... קנה מקופו רטנה והוא קנה אחרי זה בין היתר בשכנועי אפל טיווי ואיירפורט אה, אה, סליחה וטיים קפשל ועכשיו הוא קנה אז שינוי דיספליי. קיצור הוא נהיה אפל אז לגמרי ולימדתי אותו איך לעבור את כל הדברים. אה, ואייפון ואייפד. אז הוא בא אליי אה, שומע, אז אתה בטח, אמרתי, השברתי לו על פודקאסטים. אז אמר לי אז אתה בטח מכיר את האפליקציה הזאת. הוא אמר לי על אפליקציה שמגניבה לגמרי שלא שמעתי עליה אף פעם. נכנסתי לתוך הקונכייה שלי והוא צחק עליי אחרי זה שעות. <אז> והיה מאוד נחמד. Um, אגב אני שמעתי עליה לפני שסיפרת לי כי השבוע התפרסמה איך אני שמעתי השבוע לפני תכף תסביר מה זה אבל השבוע אחת קיבלתי לינק או, או לחצתי על לינק שהביאו אותי לשם לאיזה שהיא ידיעה לפני שאתה שלחת לי אבל אחרי שאתה של... שלחת לי לינק לאפליקציה עצמה <אח> אני את הידיעה שמעתי באתר שלהם. אבל האפליקציה היא כבר הופכת את זה למשהו כל כך הרבה יותר שימושי ונוח אז יאללה שוט תתאר מה זה ואיך קוראים לזה. אוקיי, קוראים לה אומנו אין לי מושג למה. יש לך מושג מה זה אמור להביע? לא. אוקיי זה בטח עושה תבוא אצל משהו. לא יודע. יומנו קוראים לה יומנו. כל המטרה של סטארט-אפים בעולם ההייטק בימינו זה לעשות שם שהוא עיוות של משהו. ושאין אחר כמוהו ושקל למצוא אותו בגוגל באופן ייחודי. בדיוק SEO חזרנו על זה. גיקסטר, מה? אוקיי, אומנו, Newsread, Newsread to you by SOF3. קיצור, מה זה עושה? וברקע אתם לא שומעים את זה, אבל נכנסו לי הדזינגל של השוף של הזה, אז אנחנו עברנו את האורך של הפודקאסט הקודם, סתם שתדעו, בזמן אמת. לא, זה לא רציני. כן, זה רציני לגמרי. זה היה כאילו קצר שקראנו לו הדוק, מהודק והולך פיקס. כן, בדיוק. אז בואו נעשה את זה. אה, איך זה עובד? אוקיי, אומנו זה כמו, בטח אתם מכירים אפליקציות חדשות, שלוקחים כתבות מכל מיני מקומות, לפי נושאים שאתם בוחרים, ודוחפים לכם את הידיעות האלה. סטייל אה, פליפבורד, אה, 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 כאילו שדרוג מעל RSS רידרסט, אתם לא צריכים ללכת ולחפש לאן להירשם, הוא נותן לכם דברים ממקומות פופולריים שכדאי לכם. אוקיי, אגרגטור הוא... של מידע. בדיוק, אגרגטור. אז... אומנו לקח את זה צעד אחד קדימה. והיא ממליצה לכם גם על כתבות, מאמרים וכאלה מומלצים, אבל כאלה שכבר הוקלטו מראש בהקראה על ידי, יש להם צוות עצמאי ומתנדבים, ואתם הכי אפילו יכולים לקרוא פשוט על ידי אנשים אמיתיים. וזה מוקרא לכם בקצב וברור באנושיות. עכשיו, אני השתמשתי כמה פעמים כשאני קורא מאמר בהרשתים והכל, שאני בוחר את כל הטקסט ובוחר שהמחשב יקרא לי אותו. עושה זה נחמד, זה יעיל, אבל זה נורא ממוחשב ולא אמיתי. ופה זה אנשים אמיתיים קוראים לך, משהו בסגנון אודיובוקס, אבל זה חינמי כמובן. וזה נורא מגניב, זאת אומרת, ידיעות החל מכל המקומות, מ-Guardian, מ-The Verge, מ-BBC או CNN, כל מיני New York Times וגם דברים, אתה בוחר את הנושים, טכנולוגיה, ספורט, משפט ועולם ופוליטיקה וכל, ואתה רואה, אתה יכול ליצור לעצמך גם פלייליסט. <אז> ולשמוע את כל הדברים בעצם, כי רוב ההקראות האלה עם 4-5 דקות, אבל אתה יכול להכין לעצמך פלייליסט לנשיעה, ואז אתה שומע רצף של מאמרים שנקראים לך. <אז> וזה נמוד מאוד מגניב. יש לנו גם שירות פרימיום שמאפשר לך גם לשמוע מבזקים שהם יוצרים במיוחד מאושף של כמה חדשות, ליצור כמה שוגים של פלייליסטים וכמה עורכים. <אז> קיצור, זה מגניב אותי לגמרי שלא שמעתי, זה מגיע למצב שעכשיו למרות שיש לי מיליון פודקאסטים. אבל פתאום זה איזה פוסטקאסט של שעה וחצי, או פוסטקאסט על נושא שלא בא לי להתרכז עכשיו כמו אורס דידיו. אורס דידיו אתה לא רוצה להקשיב ביום חם בפקק כשאתה מת לישון, לא מומלץ. אז אתה פשוט, שמתי לי כמה כתבות, אוקיי יש לי איזה רבע צעד שאני מגיע הביתה, בום, שומע איזה שלוש ארבע כתבות שמישהו מקריא לי, אנשים מאוד נעימים באנגלית, נשים, גברים, וזה ממש ממש מגניב. עכשיו שיש שירות כזה בעברית שמקריא לך טוקבקים. לא, אני אמרתי לך מה חסר לי, לי חסר ברמה האישית, אה, עוד מקורות שם כנראה, שיעזרו לי, אבל שוב, יכול להיות שכשזה יצבור יותר פופולריות זה כבר יהיה יותר, יותר, יותר כאילו, יהיו שם, יש שם יותר קונטנט, אני חסר לי כאילו לפעמים להגיע לכתבה מסוימת שהיא 15 עמודים, ואין לי כוח לקרוא אותה, ואני רוצה אבל לדעת או, מה כתוב או, בה. אתה יודע מה, זה אולי זה אפשרות חיפוש, או בקשות, או המלצות, זאת אומרת. כי אתה פה הם נותנים לך פחות או יותר רצף של דברים לפי נושאים אבל אתה רוצה יש לנו רק פה חיפוש פופולר מלאקס. כן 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 אבל לא לא, לא היה לי נגיד לפי סורס, הייתי רוצה כן, את החיפוך. כן זהו. הוא כן כותב לך שזה בא מסינת וזה בא מפה וזה בא ביסנס כן, אינסיידר אבל. כן, אתה, הוא כותב פה את המומלצים. אני לא יכול לגשת של... ל רק לכתבות של אולי כן, אני לא יודע, בינתיים לא מוצאתי של זה. אבל אחלה, אחלה דבר לשמוע, להתעדכן. אם יש נושא שאתם, שאתם קרוב ללבכם, אז באמת האופציה של ה... לצורך העניין, פודקאסטים, היא אופציה של, של חפירות. אודיובוקס ו, ופודקאסטים, זה להיכנס לעומק של הדברים, <אח> אבל זה מאפשר להישאר מעודכן כל הזמן עם מה שקורה בנושא מסוים. ברמת הכתבות של שלוש דקות או רבע שעה או תלוי מה זה אבל מה שקורה היום עכשיו תראי, בדיוק, אחלה דבר. ואני רואה שבחלק מהאפשרויות פרימיים שלנו זה גם אפשרות להוריד למכשיר שלך את הפלייליסט. זה נחמד. זאת אומרת לא אופליין וכאלה. בסדר זה יש להם הרבה פיצרים אני הם בין היתר רק אחרי שהוא שיפר לי עליה ראיתי איתו שהיא פיצ'רד אפל, כי היא מותאמת יפה מאוד לאיואי 7 ונראית כמו כמו שאפליקציה של איואי 7 צריכה לראות. זה מאוד מרשים, גם קיצור, זה בהחלט הפתיע אותי שלא ידעתי על זה קודם, מצד שני יכול להיות שזה רק אפליקציה של איזה חודש חוציים, אז לופיפשנו לא הרבה, וזה יפה מאוד. אני אפילו אשקול להקריא להם משהו ונראה כמה זה לא פופולרי. כי אתה רואה פה כמה הקשיבו לזה וכמה זה, זה, yeah. זה נחמד, זה מאוד יפה. מאוד מאוד יפה, אני חושב ששיימנו בתור נחמד את הפרק ואת ההמלצות. אנחנו נוותר על אבטר דארק, אלא אם כן אני אשאיר את המיקרופון דולק בזמן שלנו שקלים. נעלה על זה סקר ואם אתם רוצים נעשה את זה בפרק הבא. על השיר שאתה שר בזמן של גלים? לא, אני מקשיב לאומנטו. אה, אומנו, אתה רואה איך כי שרתי? אה, לסגווי. סגווי, לא, זה קלוזר, יש לנו קלוזר. אני לא מאמין שזה יותר אורך מהפרק הקודם. זה ארוך יותר מהפרק הקודם. כן אז אנחנו כבר ב... עדיין אנחנו רוצים פידבק על מה דעתכם פרקים ארוכים זה טוב או לא טוב אני קיבלתי מישהו פידבק מחבר אחד שאמר לי תשמעו פידבק, דעתי מה צריכים לעשות זה דבר כזה נותנים פתיחה שלוש דקות על כל נושא אבל רק שני נושאים וסגירה וזהו. אמרתי לו תשמע זה לא בדיוק אותו דבר. מה הוא הציע עשר דקות פודקאסט הוא הציע? לא הבנתי. כן הוא אמר זה לא זה תוכנים יותר מדי. אמרתי לו תשמע זה לא בדיוק אותו דבר זה רעיון טוב. כן, זה מה שאני רוצה לעשות עם החדשות, אבל אני עוד חושב איך לעשות את זה. אבל כן, מה לעשות, זה הפקציה שלנו, תתמודדו. אם יהיה לנו אילוצים טובים או אילוצים רעים, אנחנו נקצר את זה, אבל כרגע טוב לנו ככה. ואני מקווה שטוב גם לכם. בכל מקרה, שטרודל או מרניניו, בואו נקצר לפחות את איך ליצור אותנו כאשר יש, שטרודל או מרניניו, יש. טרודל נירכו יש טרודל גיקסטר זה הטוויטרים שלנו באמת שכבר אנשים גילו שאנחנו שם מגיבים הכי מהר והכי קל הכי טוב. יש נון קאסטט גיקסטר co.il נכון אימייל לכל מיני בקשות מפורטות מכתבי נעצה או מכתבי תודה אנחנו נקלט הכל מתקצלים עם עמוס. ובפייסבוק עכשיו בואו נראה מה החלוקה. עכשיו, אמרתי לכם פעם קודמת שיש Delicious, ששם אני מפרשם המון, אנחנו מפרשים עם לינקים שאנחנו משתמשים בהם, או לא משתמשים בהם בנונקייסט. עכשיו, עשיתי צעד אחד קדימה, באמצעות איפט, e i f -T, t t t תראו פרקים קודמים שדיברנו עליהם, כל משהו שאני מעלה, שאנחנו, שנינו, מעלים לנונקייסט, עולה גם לטוויטר שלי, אם אתה רוצה... כל משהו מעלים נה... ל Delicious. כן, אם אתה רוצה, אפשר להגדיר אתה לה, יכול להגדיר באיפט שלך, שזה גם יעלה לטוויטר שלך. וגם לפייסבוק האישי שלי אני לא רוצה לזהם את הפייסבוק של גיסטר אבל לטוויטר האישי שלי ולטוויטר האישי של פייסבוק ולדליסיס כל הלינקים עובדים שווה לעקוב אחריי. אני יכול עכשיו לשים לך שם כל מיני פורנו וספאם וזה. כן, אני ימחק מיד אצלך, כן. לא, אני שם את זה רק בדליסיס. בקיצור זה נחמד אני בעיקר מנסה לעורר גם את הטוויטר האישי שלי במקום אני אעשה כל מיני ריטוויטים לדברים מעניינים אבל גם שם יהיה הרבה פשוט לינקים רצופים יפים. וזהו וכמובן את, אתר אה, הפרק הזה יהיה בגיקסטרן.co.il/non-cash/איזה שלש, מספר אנחנו? 18? כן. <laughs> חי? אה, 018 שם הכל הערות כל הלינקים הכל אה, גם באייטונס גם באייקסט גם באתר גם בפייסבוק. רגע מתי גם... אתה מקבל את הטלפונים? אה, אחד אני אמור לקבל יום חמישי הזהב. ואחד שבוע אחר כך אבל הבנתי שלא כדאי לדבר על זה כי המכס מקשיב. אבל זה לשימוש אישי פרטי ואל תדאגו. היתרון שלנו זה שאנחנו כל כך לא פופולריים שאנחנו יכולים להיות רגועים כנראה שהמכס לנו לא מקשיב. ואף איש מכס לא יגיע לשעתיים כמה אנחנו שעתיים 08 לתוך הפרק. כן. אבל כן אנחנו נדבר על מנוסתם בפרק הבא על החוויות עם האייפון אולי אני אפילו אקפוץ אי שם צפונה לנווה ימין. ו... אני מפגש באמצע איפשהו, פתח תקווה. בכפר סבא. כן, אתה תבוא האמת, יש לך אי דיגיטל פה, תבוא לג'י. יפה, נשוויץ גם להם. אז זהו, כן, יש לנו המון דרכים, אנחנו אפילו בסאונד קלאוד, אנחנו אפילו במיקסלר, ואני לא יודע לאיפה עוד דחפתי אותנו, אבל פשוט תיכנסו לגיקסלר שראיין והכל תראו שם. אז זהו, לילה טוב להיום, אני הולך לעשות כלים, ניר הולך לישון. לילה טוב. ויהיה טוב, אל תדאגו, אנחנו... מתי שנצליח לעשות משהו קצר. חזרנו לשגרה, שזה כיף. אין חגים, הילדים בבית ספר, בגן, תענוג. כן, עד השמועות אומרות חמש של אוקטובר, ואז עוד פעם נעשה פרק מיוחד, ועוד פעם יבוא למה טוב. עוד חמש של אוקטובר? זה מה שזרקת עכשיו? כן, אין לי, לא, לא, האמת, אין לי מידע, אבל זה כנראה המאוד מאוד הגיוני. אבל צריך לעבור מתישהו, באוקטובר. ההימור שלי, 15 באוקטובר, אייפדים, 22 לאוקטובר, רענון שקט לבקבוק פרואים. איך אני איתך? יאללה, כמה אתם שמים? קנימה, קנימה. אין לי שום דבר לשם הכל הלכה על האייפונים. יאללה. לילה טוב. לילה טוב.